המושב שלנו הערב מוקדש לנושא השפעת האידיאולוגיה וחקר ההלכה על הפסיקה, כאשר שאלת עליות תורה לנשים משמשת כמקרה מבחן. נדמה לי שזה לא חידוש לציבור הזה שהשאלה של עליות תורה לנשים הפכה אקטואלית לפני כמה שנים, כאשר קהילת שירה חדשה בירושלים ובעקבותיה עוד מספר קטן של קהילות בארצות הברית ובישראל שעדיין מחשיבות את עצמן כאורתודוקסיות, אימצו את הנוהג של העלאת נשים לתורה. צעד זה אינו אלא גולת כותרת של מגמה כללית שמסתמנת בקרב קהילות שונות באורתודוקסיה המודרנית, לאמץ נהלים שוויוניים יותר בתחום בית הכנסת. סממנים אחרים של תהליך זה כוללים קביעת מחיצה באמצע או לאורך אולם התפילה, במקום להושיב את הנשים אחורה או ביציע, שיתוף נשים כגבאיות וכמעבירות דברי תורה לאחר התפילה, העברת ספרי תורה לתהלוכה בעזרת נשים לפני קריאת התורה, ובמקרים ספורים גם קיום קבוצות תפילה נפרדות של נשים עם קריאת התורה משלהן במתחם בית הכנסת. כדי לחדד את הדיון שלנו בהיבטים האידיאולוגיים של הפסיקה בסוגיה זו, אני אבקש לסרטט בקצרה את עיקרי הטענות ההלכתיות כפי שעלו בינתיים סביב הנושא, תוך הצגת חברי הפאנל שלנו וציון מעורבותם בנושא, כדי שנוכל להתקדם ישירות לשאלות מסדר שני שהם יותר מענייננו. ההחלטה להעלות נשים לתורה גם במניין של גברים נשענת בין השאר על טענות שהובאו במאמר הלכתי מקיף מאת הרב מנדל שפירא שיושב איתנו הערב. הוא עורך דין במקצועו, הוסמך גם לרבנות על ידי ישיבת רבי יצחק אלחנן שעל יד ישיבה יוניברסיטי, ואגב כדאי לציין שהרב שפירא נתקל בקשיים לא מבוטלים כאשר הוא ניסה לראשונה להוציא לאור את פרי מחקרו בפרסומי הזרם המרכזי של האורתודוקסיה המודרנית בארצות הברית, וכתב היד נדחה על ידי כמה בימות כבלתי מתאים או כדורש שינויים מסוימים, עד שבסופו של דבר הצליח שפירא לפרסם את מאמרו בכתב העת של עדה, ארגון אורתודוקסי אמריקאי בעל גוון ליברלי שנטל על עצמו את המשימה לטפל באופן יצירתי בסוגיות נשים ובאתגרים אחרים שמציבה המודרנה. במאמרו שפירא הציג מגוון רחב של מקורות וטענות כדי להוכיח שהנוהג של הענקת עליית תורה לנשים אינו מהווה קושי הלכתי כיום, והוא לכל הפחות אופציה הלכתית לגיטימית. עמדתו של שפירא נשענת בראש וראשונה על הקביעה במסכת מגילה שהכל עולים למניין שבעה, ואפילו קטן ואפילו אישה, אבל אמרו חכמים אישה לא תקרא בתורה מפני כבוד הציבור. מכאן הוא מסיק כי הבסיס ההלכתי להתנגדות לעליית הנשים הוא העיקרון של כבוד הציבור. שפירא מבין שהכוונה במושג כבוד הציבור הוא החשש ששמה הטוב של הקהילה ייפגע אם יניחו לנשים לעלות לתורה, משום שמשתמע מכך שאין די גברים שקשירים לקריאה. על יסוד ההבנה הזאת, טוען שפירא, קודם כל שאפשר לוותר על העיקרון, כאשר הציבור שמדובר בו אינו מחשיב קריאת נשים כפגיעה בכבודו. שנית, שעיקרון זה אינו חל בכלל בתקופה בו יכולת הקריאה היא ממילא נחלת הכלל. מאמרו של שפירא עורר גל של תגובות
וסבך עשיר שאלות פורמליות ואידיאולוגיות, שהם נדונים בין השאר במאמר שני כבד משקל, שנכתב על ידי משתתף שני בפאנל שלנו, פרופסור אליאב שוחטמן, מומחה למשפט עברי שלימד בעבר בפקולטה למשפטים של האוניברסיטה העברית בירושלים, וכיום מלמד במכללת שערי משפט בהוד השרון. בין השאלות שמעלה שוחטמן במאמר שלו, א', מה באמת היה מעמד עליית התורה לנשים מבחינה היסטורית? האם עלינו להניח שאי פעם נשים נקראו לתורה ורק לאחר מכן נסוגה ההלכה משום כבוד הציבור? או שמא סייג זה הוא עניין שנקבע לכתחילה ומעיקר הדין? שנית, מה באמת הכוונה במושג כבוד הציבור? האם מושג זה אכן כרוך בעניין יכולת הקריאה של גברים ולכן תלוי הקשר, כפי שמציג שפירא? או שמא כבוד הציבור מכוון לגורמים שתקפים תמיד, כגון הדרישה לצניעות יתרה בבית כנסת, או חובתו היתרה של חבר הציבור שהוא מורכב מגברים בלבד לעלות לתורה, כשיתרון זה דוחה את יכולת הנשים להוציאם. שלישית, גם אם נניח לטענה שהאיסור על עליות תורה לנשים אינו מעיקר הדין, מהו הסטטוס של מנהג איסור שהתפשט בכלל ישראל? והאם העיקרון של כבוד הבריות מסוגל לדחות איסור כזה בהתחשב בתחושותיהן הסובייקטיביות של נשים מסוימות במציאות חברתית שוויונית יותר של ימינו? ולבסוף, אם נותרנו עם חילוקי דעות בכל השאלות הנ"ל, מה משקל דעת יחיד מול דעות רבים בבואנו להכריע? שאלת העלייה לתורה של הנשים מעניינת במיוחד משום שהיא כל כך טעונה במציאות של ימינו. למרות המעטה הפורמלי של הדיון, אין ספק ששיקולים אידיאולוגיים עשויים להשפיע, קודם כל בהערכת משמעות המקורות האמביוולנטיים שמשמשים לנו כנקודת פתיחה, שנית, בבחירת המקורות הרלוונטיים והמשקל היחסי שאנו מעניקים להם, שלישית, בשיקול הסופי של הטענות הערכיות שמתלוות לדיון. אנחנו נפתח את הפאנל שלנו בהרצאה של פרופסור שוחטמן, נמשיך אחר כך בתגובת הרב מנדל שפירא, לאחר מכן נעבור לפרופסור דוב פרימר. פרופסור דוב פרימר הוא עורך דין במקצועו שמלמד בפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית בירושלים, ופרופסור פרימר גם פרסם יחד עם האח שלו פרופסור אריה פרימר מחקר מקיף שסוקר את מעמדן ההלכתי של קבוצות תפילה נפרדות של נשים שאף הן נוהגות להעלות נשים לתורה אך בלא נוכחותם של גברים. אנחנו נסיים את הסבב הראשון שלנו עם דברים של פרופסור מנחם לובובאום, המשמש כראש החוג ללימודי התרבות העברית באוניברסיטת תל אביב וכעמית מחקר בכיר במכון שלום הרטמן בירושלים. בנוסף לכך, ובוודאי שזה קשור לענייננו, הוא חבר פעיל בקהילת שירה חדשה. לאחר הסבב הראשון אנחנו ניתן לכל אחד מחברי הפאנל הזדמנות של 7 דקות להגיב לחבריו בסבב שני, ולאחר מכן נפתח את הדיון לקהל. כבוד היושבת הראש וכבוד החברים פה לפאנל ומוריי ורבותיי, נקודת המוצא לכל דיון בדרכי פסיקת ההלכה היא שההלכה היהודית היא מערכת משפטית. נקודת המוצא של כל דיון בדרכי פסיקת ההלכה היא שההלכה היהודית היא מערכת משפטית, ובתור שכזו היא פועלת על פי הכללים והעקרונות שלה.
כמו כל שיטת משפט, אין בזה משהו מיוחד. לפיכך, לאידיאולוגיה ולהשקפת עולם כזאת או אחרת, ולמחקר כזה או אחר, לא יכולה להיות השפעה על פסיקת ההלכה, אלא אם כן הם עולים בקנה אחד עם הכללים הקבועים בהלכה. הדיון שלנו מתמקד בסוגיית עליית נשים לתורה, נושא שנשמעו בו לאחרונה דעות שכבר שמענו עליהם מפי יושבת הראש, לפיהן יש אפשרות להתיר עליית נשים לתורה גם במסגרת ההלכה. ויש גם מקומות, שכפי שכבר נזכר, שהדעה הזאת גם אומצה הלכה למעשה, כך שמדובר כאן לא רק על שאלה תיאורטית, אלא גם על שאלה שיש לה השלכות מעשיות. לעניות דעתי, כללי ההלכה והעקרונות שלה מונעים כל אפשרות לראות עליית נשים לתורה, להתיר עליית נשים לתורה, ולפיכך פסיקת ההלכה בסוגיה זו אינה יכולה להיות מושפעת מאידיאולוגיה שחורטת על דגלה שוויון בין האיש והאישה, שכמובן הרעיון של שוויון הוא רעיון חיובי. השאלה אם הדבר הזה הוא ישים בסוגיה הזאת, לאור עקרונות ההלכה כפי שאני אפרט בהמשך. גם המחקר בסוגיה זו אינו יכול לשנות ממסקנה שאני מדבר עליה. אני רוצה לעמוד על כמה נקודות ממש ספורות בגלל קוצר הזמן, משום שאין לי אפשרות לפרט במסגרת של הזמן את כל מה שיש לומר בסוגיה הזאת. מכל מקום אני רוצה לעמוד על כמה נקודות שבגללם יהיה ההלכה שוללת אפשרות להתיר עליית נשים לתורה. הבסיס לדיון מצוי בברייתא שכבר נזכרה במסכת מגילה דף כ"ג עמוד א', שבה נאמר, הכל עולים למניין שבעה, אפילו קטן ואפילו אישה, אבל אמרו חכמים, אישה לא תקרא בתורה מפני כבוד הציבור. יש מי שפירש שהברייתא, בברייתא הזאת מדובר בשתי שכבות שמייצגות תקופות שונות בהתפתחות ההלכה. בעת העתיקה אנשים יכלו לעלות לתורה, ואף אולי אף עשו כן, ומסיבה שאינה נראה לנו כל צורכה, במשך הזמן קבעו חכמים שלא מתאים שנשים תעלנה לתורה מפני כבוד הציבור. לי נראה שבברייתא הזאת לא מדובר בשתי שכבות, אלא כל מקשה אחת, וכך דומה שניתן ללמוד מהראשונים שעסקו בסוגיה הזאת, ויש פה שניים שהם הריב"ש ורבינו תם. הריב"ש אומר שמעיקר הדין אישה יכולה לעלות לתורה, מכיוון שעל ידי כך הייתה נמנעת טרחת הציבור, אם יש קושי להשיג שבעה קרואים וזכרים גדולים, אז אפשר להתיר גם אישה וגם קטן. אלא מה? שבגלל שיש בעיה של כבוד הציבור, אז לא אפשרו את הדבר הזה. כלומר, משמע מהריב"ש, שלא מדובר כאן בשני שלבים בהתפתחות היסטורית של ההלכה, אלא בעיקר הדין, אישה יכולה, אבל מה לעשות שיש שיקול נוסף שהוא מונע את הדבר הזה. נדמה לי שגם מתוך הסברו של רבנו תם, גם כן ניתן להבין שמדובר כאן באותו שלב עצמו. לפי שיטת רבנו תם, הסיבה לכך שהתירו מעיקר הדין, אישה עולה למניין קרואים, הוא שאישה, כל הנושא של קריאת התורה הוא בשמיעה, ולכן אין חשיבות ממי שומעים, והוא מדבר כאן על הנושא של ברכות, אני לא אפרט פה את כל מה שהוא אומר, בכל אופן גם מדבריו עולה שלא מדובר כאן בשני שלבים, אלא שהחכמים מכר הדין ניתן היה להתיר, אבל בגלל השיקול של כבוד הציבור לא יכלו לעשות את זה. אין צריך לומר שאין כל הוכחה שאי פעם בתקופה קדומה, בתקופה קדומה, הכוונה בתקופת התלמוד, או לפני התלמוד, לא היה, אין שום עדות לכך שבפועל נהגו בדבר הזה, וכפי שאני אומר בהמשך, גם כן לאחר מכן, לא רק תקופת התלמוד, אלא עד עצם היום הזה, כלומר, במסורת הפסיקה ההלכתית, במסורת כפי שנהגה בפועל בתי כנסת, להוציא החידושים שהתחדשו ממש בשנים האחרונות. מדובר פה בהלכה תלמודית שמנומקת על ידי חז"ל, בנימוק של כבוד הציבור,
שקובעת שנשים לא תעלנה לתורה. ההלכה הזאת היא פשטה בכל ישראל, משום שעל זה ודאי אי אפשר לחלוק שזה היה מנהג הפרקטיקה הרווחת, ועיקרון יסוד בהלכה הוא, שכפי שאומר הרמב״ם בהקדמה למשנה תורה, שכל מה שנאמר בתלמוד, כל ההלכות שבתלמוד קיבלו עליהם כל ישראל, ומקובל שבדברים האלה לא ניתן לשנות, לא ניתן לחלוק. כמובן, אני מדגיש, מדובר כאן בחלק האיסורי של ההלכה, כל מה שקשור לענייני תפילה וענייני בית כנסת, זה ודאי שייך לחלק האיסורי, להבדיל מדיני ממונות, שכמובן שבהם יפה כוחו של המנהג, וניתן לשנות כפי שהציבור מסכים. אבל בעניינים האלה, בוודאי שחל הכלל הגדול, שהלכה שפשטה בכל ישראל, בקטע הזה של דיני איסור והיתר, בוודאי ש... מן הנמנע לעשות בה שינויים. ובהקשר הזה של הלכות תפילה וסדרי בית כנסת, אני רוצה לומר כמה מילים. צריך להבין שההלכה הזאת, אי אפשר לקחת אותה ולבודד אותה מהמכלול כולו. מדובר כאן בהלכה שהיא חלק ממערכת שלמה של ההלכות שעניינן סדרי תפילה בציבור. צריך לזכור שבזמן, גם בזמן בית המקדש, בית כנסת זה מקדש מעט, גם בזמן בית המקדש, סדרי העבודה וסדרי כל מה שנהג בבית המקדש היה תוך הפרדה. וכפי שאומרים חכמים, חתם סופר האחרים, כל מה שאנחנו עושים היום בבית כנסת, זה חלק מהמורשת שאנחנו קיבלנו ממה שהיה נהוג בזמנו בבית המקדש. התלמוד רואה את זה כדבר פשוט, שאישה אינה נכנסת לעזרת ישראל, לא בגלל שיש איסור בדבר הזה, אלא בגלל שהדבר הזה הוא לא מקובל. על פי התוספות, אין מדובר באיסור, אלא שאין רגילות, אני מצטט, אין רגילות או רגילות שתיכנס לשם כדי להתקדש, שהרי ביזיון הוא, ביזיון הוא, וזה מה שנאמר בתלמוד, כבוד הציבור. זאת אומרת, זה לא עניין של איסור, עובדה שמעיקר הדין יכולה לעלות לתורה, אז אין פה עניין של איסור. אלא מה הדבר הזה? הוא לא חלק מסדרי התפילה שנתקנו על ידי חז"ל. לגבי המשמעות המדויקת של כבוד הציבור, כפי שכבר נרמז על ידי שבט הראש, יש חילוקי דעות, לא אכנס פה עכשיו לפרטים ולפרטי הפרטים על כל הדעות שנאמרו, מה בדיוק מהווה כאן כבוד הציבור. אבל יש גם כן הבדלים בין חכמים לגבי הטעם של ההפרדה המוחלטת בין נשים וגברים בכל הקשור לסדרי תפילה ומנהגי בית כנסת. העובדה היא עובדה שקיימת הפרדה, בין אם זה מדובר, בין אם הטעם לכך הוא בגלל נושא של צניעות או משום פריצותה, כמו שיש מי שאומרים, או משום היסח הדעת, כדי שגברים בעת התפילה לא יסיחו דעתם בגלל מראה של נשים בשטח, ויש נימוקים שונים, לא אכנס פה לכל פרטים, משום שזה בכלל לא חשוב במסגרת הזמן שלי. מה שחשוב הוא שמדובר כאן בהלכה התלמודית, שבענייני איסור והיתר, שפשטה בכל ישראל, ומכוח זה היא קיבלה את מעמדה כנורמה שבמסגרת של כללי המשחק של ההלכה היהודית, לא ניתנת לשינוי לאחר שהציבור בפועל קיבל אותה וחי על פיה. בין אלה שמצדדים בהנהגת עליית נשים מהתורה, נשמעה הדעה שכבוד הציבור הוא סוג של, אני מצטט, סוג של המלצה, ולא לא הלכה, לא קביעה הלכתית. מכל מקום, בשל חוסר הוודאות, כך נאמר, ושל חוסר הוודאות באשר למשמעותו של כבוד הציבור, בדין שהוא מדרבנן, כל הנושא הזה הוא ודאי דרבנן, מדובר בספק הדרבנן, ועל כן כבוד הציבור יכול להידחות מפני שיקולים אחרים, כבדי משקל, כמו כבוד הבריות, שלענייננו כבוד הבריות זה כבודן של אותן נשים שרוצות לקבל עלייה, והדבר הזה נמנע מהן.
אז מאחר ומדובר כאן בדבר שהוא מדרבנן ויש ולא ברור הטעם שלו, לכן זה מהווה הספק כדרבנן, אז לכן ניתן לדחות את כבוד הציבור מפני כבוד הבריות ולאפשר עליית נשים לתורה, על כיוון שהשיקול הזה של כבוד הבריות הוא שיקול שדוחה את כבוד הציבור. לעניות דעתי, דווקא חוסר הוודאות ביחס לשאלה מה בדיוק המשמעות של כבוד הציבור, דווקא חוסר הוודאות הזה היא הנותנת לגבי הקושי שבהתרת עליית נשים לתורה. ואני אסביר את דבריי. כאשר מדובר בתקנת חז"ל שטעם האיסור הוא ברור לחלוטין ב-100%, והטעם הזה התבטל, הוא לא רלוונטי יותר, יש אומרים, אני מדגיש, יש אומרים שאם מתבטל הטעם, בטל האיסור ממילא. יש דעה כזאת. לא בטוח שזאת הדעה המקובלת, אבל יש דעה כזאת. יש הרבה פוסקים שאומרים שגם אם בטל טעם, לא בטל תקנה, מכיוון שהאיסור ברגע שהוא נתקן, הוא עומד על רגליו, לא משנה לנו היום מהו הנימוק שלו, ברגע שהאיסור עומד על רגליו ופשט ומקובל ובפועל היהודים נוהגים על פיו, אז גם אם בטל הטעם, כלומר אין יותר טעם לקיים את האיסור לכאורה, מכל מקום התקנה בעינה עומדת. זה לפי דעתי זאת הדעה יותר רווחת. אבל גם לשיטה הזאת שאומרת שאם בטל האיסור, אם בטל הטעם ניתן לבטל את האיסור, האיסור בטל ממילא, מכל מקום ודאי שמקובל שאם טעם האיסור אינו ברור, אינו מחובר לחלוטין, אז לכאורה ברור לחלוטין שהאיסור לא בטל, לא ניתן לבטל אותו, מכיוון שמניין לנו שבגלל הנימוק שלי נראה שהוא עמד ביסוד הדברים, בגלל זה נתקן כל האיסור, ייתכן שביסודו של דבר עומדים דברים אחרים. לכן גם מי שסבור שאם בטל הטעם, בטלה התקנה, מבחינת כללי ההלכה היהודית, גם הוא מקובל עליו, שאם לא ברור לנו לחלוטין שזהו טעמו של האיסור, בוודאי שלא ניתן לבטל את האיסור. אז אם כן, כיצד ניתן לומר שמאחר ומדובר כאן בדבר שהוא לא מחובר לחלוטין, אז אם כן זה ספקא דרבנן, ספקא דרבנן ניתן לדחות מפני דברים אחרים. זה לפי עניות דעתי, זה עומד בניגוד לכללים המקובלים. ואני רוצה להתייחס לעוד נקודה אחת, מאחר ונותרו לי 5 דקות, אז אני רוצה להתייחס לנקודה אחת שנדמה לי שהיא מאוד מרכזית, והוא פסקו של מהר"ן מרוטנבורג בסוגיה הזאת. בדבריהם של אלה שהתייחסו לסוגיה הזאת נמצא הטיעון שלמעשה ניתן למצוא תקדימים היסטוריים לכך שנשים תקבלנה עליות ותקראנה בתורה. והמקור המרכזי לטיעון הזה שיש תקדימים היסטוריים שבפועל נשים עלו לתורה, זוהי תשובת מהר"ן מרוטנבורג שעוסקת בשאלה של עיר שכולה כהנים, כיצד יעלו שם לתורה, הרי צריך בשבעה הקרואים, צריך שיהיה כהן לוי ואחר כך ישראלים, מה עושים במקום שיש כולם כהנים ואי אפשר למצוא ישראל? אז מהר"ן אומר, עיר שכולה כהנים, אין בה אפילו ישראל אחד, נראה לי שהכהן נקרא 2 פעמים, כמו שאנחנו עושים היום שאין לוי, ושוב יקראו נשים, והכל משלימים למניין 7, ואפילו עבד ואישה וקטן. על סמך זה, מכיוון שרואים פה שניתן לדחות את כבוד הציבור
בנסיבות המיוחדות האלה של עיר שכולה כהנים, עלתה ההצעה שמאחר ואנחנו רואים כאן שדוחים את כבוד הבריות מפני כבוד הציבור, כבוד הציבור נדחה לטובת כבוד הבריות, כבודם של הכהנים, אז ממילא ניתן להשתמש באותו טיעון עצמו גם בענייננו. מאחר וכבודן של אנשים נפגע, אז כבוד הציבור יידחק כדי שאת כבודן לא ייפגע. לעניות דעתי, ההסתמכות הזאת היא הסתמכות מאוד בעייתית. א', בתשובה של מהר"ם לא מדובר על כך שכבוד הציבור נדחה מפני כבוד הכהנים. מה שכתוב בתשובת מהר"ם זה שכבוד הציבור נדחה מפני פגם כהנים. כדי שלא יצא לעז על הכהנים, משום שאם יעלה כהן על תקן של ישראל, אז עלולים להוציא עליו לעז שהוא כנראה חלל או פסול לכהונה. אז כדי שלא יצא עליו לעז, לכן עדיף שנשים תעלן על התורה. כלומר, לא בגלל שכהנים נפגע כבודם, ולהעביר את זה גם לענייננו שנשים ששמה ייפגע כבודן. כלומר, אז הדימוי כאן הוא בוודאי לא מדויק. בלשון המתה, נדמה לי שזה לא הנקודה של מהר"ם בכלל, שכבוד הבריות דוחה את כבוד הציבור. זאת נקודה אחת. אבל מה שחשוב יותר זה שמהר"ם מדגיש את האלמנט של שעת הדחק, שבנסיבות המיוחדות האלה שאין מי שיעלה לתורה אז תעלן אנשים, הוא מדבר, הוא מגדיר את המצב הזה כמצב של מצב בלתי אפשרי. היכא דלא אפשר, בלתי אפשרי, מה לעשות? אז מכיוון שאומרת הברייתא במגילה שנשים עולות למניין שבעה, אז בנסיבות כאלה מיוחדות יעלו נשים לתורה. ישנו כלל בהלכה שאומר שאין דנים אפשר משאי אפשר. כלומר, זאת סיטואציה שלא ניתן, מה אפשר לעשות? חייבים שמישהו יעלה, אז אם אין מישהו אז יהיה אישה. האם אפשר מכאן להסיק מסקנה גם לגבי מצבנו היום של נשים, שזה מצב שבלתי אפשרי? אז הרי מצב שכן מי שיעלה על התורה. כלומר, הלימוד לפי כללי ההלכה הוא לימוד בלתי אפשרי. אין דנים אפשר משאי אפשר, זה כלל ידוע בתלמוד. דבר שהוא בגלל שעת הדחק אי אפשר לבנות עליו מצב לגבי מצבים אחרים. ואם תאמר שכבודם של נשים, צערם של נשים, הוא שעת הדחק, אז זה הדבר הזה כבר נדחה על ידי הרשב"א בתשובה הידועה, שעצם העובדה שלנשים יש צער, אז זה לא עושה את המצב ששעת הדחק. וכי יעלה על הדעת, נגיד אישה רוצה להינשא לכהן, והיא במקרה גרושה, לא יכולה להתחתן איתו, ויש צער גדול גם לו וגם לה, וכי ניתן לעלות על הדעת שבגלל הצער, שהוא בוודאי צער אמיתי, האם אפשר להיות על הדעת שההלכה תשתנה ויתירו נישואי כהן גרושה בגלל השר? אמנם זה דורייתא, אנחנו עוסקים פה בדרבנן, אבל מבחינת איסורים זה איסור וזה איסור. אסיים, אבל רק משפט אחד שאני חייב לסיים בו את הנקודה הזאת של מהר"ם. ההסתמכות על מהר"ם היא מאוד חשובה לאלה שהסתמכו עליו, בגלל ש... הם טוענים כאילו המהר"ם מהווה הוכחה לכך שהיה תקדים היסטורי שבו בפועל נשים עלו לתורה. מי שקורא תשובת מהר"ם רואה שהתשובה של מהר"ם אינה תשובה לבעיה שהתעוררה באופן קונקרטי בקהילה מסוימת, אלא זאת תשובה שנשענת על הסוגיה במסכת גיטין, ששם מדובר על כל מיני בעיות של עליות לתורה, כשיש כהן, כשאין כהן, אין לוי, יש לוי. אומר מהר"ם, ומה נעשה במקום שיש רק כהנים? הוא מדבר על כמה סיטואציות, שיש רק כהנים, או שיש שני ישראלים, או שאין בכלל, אין נשים, יש רק כהנים, אין גם נשים. כל מיני סיטואציות במישור התיאורטי לחלוטין. אין שום רמז בתשובה הזאת שמדובר כאן במעשה שהיה. אז אחד מאלה שכתבו בסוגיה הזאת, הוא כותב עוד יותר, לא רק שיש לנו את תשובתו של מהר"ם, אלא שניתן להראות שמתן עליות לנשים היה אירוע לא נדיר בקהילות מסוימות, אירוע לא נדיר. הוא מסתמך על ספר שנכתב לפני עשרות שנים,
שאותו ספר מסתמך על תשובת מהר"ם הזאת, תשובת מהר"ם שהיא בעצמה במישור התיאורטי, ולבנות עליה כאילו האירוע הזה של עליית נשים לתורה היה אירוע לא נדיר בכלל, כלומר הופכים את זה בכלל לאיזה מנהג שרווח, ואנחנו היום, או הפרקטיקה שלנו היום היא נגד המנהג ההוא, זה אלה דברים שהם חסרי יסוד לחלוטין. זאת אומרת, הטיעון שלי הוא, שוב אני בזה, במשפט הזה אני מסכם, מכיוון שמדובר כאן בהלכה תלמודית באיסור והיתר שפשטה בכל ישראל, ומדובר כאן בדבר שלא מצאנו תקדים אחד ויחיד, אפילו תקדים אחד ויחיד שבו ההלכה למעשה בפועל העלו נשים לתורה, וכל אלה שכן אמרו משהו בגדר של אולי אפשר, הכל במישור התיאורטי, לא מצאנו שום התייחסות הלכה למעשה לעניין הזה. תודה רבה. תודה רבה. עכשיו הרב מנדל שפירא. תודה רבה. גבירתי היושבת ראש, מכובדיי חברי הפאנל, יותר טוב? אז אני אגיב לדבריו של פרופסור שוחטמן בסבב השני, אבל בסבב הראשון אני יוצא לדבר על דברים יותר אישיים. זאת אומרת, הדו-שיח הערב הוא במידה רבה סביב המאמר שלי על עליות נשים לתורה שפורסם לפני יותר מחמש שנים. אין ספק של הפולמוס שתעורר מסביב למאמרי יש זיקה לאידיאולוגיות שונות בנושא היהדות והפמיניזם ובנושאים אחרים, כולל הגישה לפסיקת הלכה. אבל ברשותכם, במקום לעסוק באופן ישיר באידיאולוגיה, אני מעדיף להתמקד בנושא יותר אישי, כמו שאמרתי, ברקע לכתיבת המאמר. כמה הרהורים שלי, מה הביא לי לכתוב את המאמר הזה. אני מקווה שמה שיש לי לומר על לידת המאמר, יפרה את הדיון הערב, אבל מפת קוצר הזמן אדבר בראשי פרקים ואיתכם הסליחה. אבל קודם כל פותחים בכבוד אכסניה, אז הנושא של הדיון הוא הלכה ואידיאולוגיה, אז אני אומר כמה דברים על הלכה ואידיאולוגיה. אידיאולוגיה היא סוג של פרשנות וסוג של ביקורת. כפרשנות, אידיאולוגיה היא מכלול של אמונות ודעות, עמדות, נטיות, שאינם בהכרח ברי הוכחה, שעולם האידיאולוג משקיף על העולם ומנסה לעצב אותו. טוב, בבחינה זאת, אידיאולוגיה היא דבר טוב. אי אפשר לחלוט בלי אידיאולוגיה. אידיאולוגיה יכולה להיות סמויה. וכן, אני חושב, האידיאולוגיה השולטת בחברה היא בדרך כלל כזאת, והיא נתפסת כמה שאנחנו קוראים שכל ישר, common sense, או בלשונו המושחזת של דיקנס, ה-fashionable intelligence. בדרך כלל האידיאולוגיה הנכונה היא מה שאנשים משלנו חושבים, אונזרה ביידיש, או מה באנגלית, our crowd. אז לי מובן מאליו שאידיאולוגיות משפיעות לפעמים השפעה מכרעת על ההלכה. סוגיות הלכתיות חשובות כמו תחולת היתר מכירה, בשנת השמיטה, החזרת שטחים של ארץ ישראל ללא יהודים. אפילו עצם העובדה שאנחנו יושבים כאן, אנשים וגברים מעורבים, לא כל אחד היה אומר שזה מותר. אני חושב שההלכות האלו הוכרעו בדרכים הלכותיות שונות, תוך זיקה לטקסטים, אבל לפי מפתח אידיאולוגי חברתי, ולא על פי ניתוח מקורות הלכתיים גרידא התלוש משום תפיסה מגובשת של מציאות מסוימת. אז אני לא חושב שעל זה צריכים להרחיב את הדיבור. אידיאולוגיה היא גם סוג של ביקורת. אז לפי תפיסה זו, שיש לה רקע מכובד בדיון הפילוסופי, אידיאולוגיה היא מילת גנאי. זאת אומרת, האידיאולוג אינו מסוגל להסתכל על העולם בצורה מדעית כמו שהיא באמת, אלא הוא רואה אותה בצורה מגמתית, דרך עדשות האידיאולוגיה שלו. התפיסה הזאת התגנבה מזמן לתוך הדיון ההלכתי, ובפי הטוען אותו הוא נשמע בערך כך. זאת אומרת, אני עוסק בבירור אובייקטיבי של מקורות וסוגיות, אתה עוסק באידיאולוגיה, באיזמס למיניהם. לך
יש אג'נדה, אני נאמן לעובדות הלכתיות, לרוח האמיתית של היהדות. השיח הזה מוכר לנו, והוא זורם לשני הכיוונים של הוויכוח ההלכתי. וגם על זה אני לא רוצה להוסיף. אבל אני לא קמתי בוקר אחד בכוונה לקדם את האג'נדה הפמיניסטית ולטלטל את העולם הדתי עם הצעה מנומקת למה נשים יכולות לעלות לתורה. אינני בקי בתורת הפמיניזם בכלל, בפרט או באידיאולוגיות אחרות בכלל. מטבעי, אני חשדן כלפי גישות מוניסטיות על העולם. זאת אומרת, במונחים של פרופסור איזאיה ברלין, אני יותר שואל מאשר כיפוד, והמבין יבין. אני התחלתי לעיין בסוגיה של עליות נשים לתורה בעקבות שאלת ביתי. האם אני יכולה לחגוג את בת המצווה שלי במתכון דומה לברי המצווה של האחים שלי? אכן, עצם השאלה מעידה על הלך רוח מסוים במשפחה שלנו, אי אפשר להכחיש, אבל הצד הקובע היה בהחלטתי לקחת את השאלה ברצינות, להיכנס לתוך ההווי של ביתי, להסתכל על העולם ההלכתי דרך ההווי והמאוויים והערכים שלה, ולרתום את הידע והכישרונות שלי לחפש מענה הלכתי אשר יתאים לה. הייתי אומר שבכל פנייה של שואל אל משיב, הרגע הקובע והמעצב אינו השאלה או התשובה, אלא המפגש האמפתי בין הצדדים. זאת אומרת, השואל הבוטח והמשיב שמקשיב. אז העדתי על עצמי שאינני אידיאולוג. אבל לאור מה שאמרתי, יכול להיות שאני משהו הרבה יותר גרוע בתודעה או בלקסיקון האורתודוקסית העכשווית, דהיינו פלורליסט. זאת אומרת, מעובדת היותי מקבל את הלגיטימציה של חוויות וערכים שונים משלי, ואף מנסה לקדם אותם במישור ההלכתי, נגזר, מזה נגזר, שאני מוכן לקבל תוצאות הלכתיות שונות עבור אנשים שונים. אז אמא שלי מסרבת להיכנס לשירה חדשה. נכדתה כבר עלתה לתורה וקרא בתורה. אין לי ויכוח עם אף אחד מהם. שניהם בחרו בקישה הלכתית לגיטימית התואמת את ערכיהם ואישיותם. אז ישאל השואל, לא מתקבל על הדעת שהמרחב ההלכתי הוא כרוחב חוויות בני האדם, כנות ככל שתהיינה. כיהודי דתי המקבל על עצמו את המערכת ההלכתית המסורתית בנוסחה האורתודוקסית, כמערכת, אני מקבל את זה כמערכת מחייפת, איפה אני תוחם את הגבול לגמישות ההלכתית שלי? הזכרתי קודם את ההוגה האנגלי יהודי ישעיהו ברלין. אני מכיר אותו כי אני בין הבודדים שמכיר את רב חיים סולובייצ'יק כרם. הוא היה ראש ישיבה שנתיים בישיב יוניברסיטי, בישיבת רבן יצחק אלחנן, ובין השאר הוא ביקש שנקרא את המסע של איזאיה ברלין על ההג'הוג and the fox. כולנו קראנו את המאמר כי אולי חשבנו אולי הוא יעיף אותנו ואנחנו לא נקרא אותו, אבל מאז אני מושפע ממנו. אז איזאיה ברלין השקיע מאמץ אינטלקטואלי רב להגיע לעמדה של פלורליזם ללא רלטיביזם. לא הכל לגיטימי. אז בלשונו הציורית של איזאיה ברלין, זה מה שהוא אומר, אני שולל לחלוטין את העמדה האומרת, אני אוהב קפה עם חלב, אתה אוהב קפה בלי חלב, אני מעדיף מעשה חסד, אתה מעדיף מחנה ריכוז, כל אחד עם הערכים שלו. לא, הוא שולל את זה. על פי ברלין, זה שאני יכול להכיר בדעה מסוימת כדעה שבן אדם אסור לנקוט בה, אינו אומר שאני מסכים עם עמדה זאת, ויכול מאוד להיות שאני אף מוכן ללחם בה. פלורליסט אינו משהה את כוח השיפוט שלו. אז באותו רוח, גם אני מציע עמדה של פלורליזם ולא רלטיביזם במישור ההלכתי. אני אומר, זה מה שאני מציע, שעמדה עקרונית
שניתן לתרגם אותה לשיח הלכתי מוכר, ובשבילי אישית זאת השיח הישיבתי, הלמדני, המסורתי, הכולל וכללי פסיקה מוכרים, וכאן אני מוכרח להגיד, אולי יש חילוקי דעות ביני לבין פרופסור שוחטמן, אז היא עמדה שאכבד אותה כעמדה הלכתית אפשרית, אפילו אם אני לא מסכים איתה. עכשיו, אני רוצה לתת דוגמאות. אני יודע שהשאלה של עליות נשים לתורה היא מה שאנחנו קוראים lightning rod issue. כן? אז כולם מעוניינים בו, יש כאן הרבה סמלים. אבל בואו ניקח דוגמאות ממקומות אחרים, שאני חושב הם לא פחות חשובים. אני רוצה להביא שתי דוגמאות לגישה כזאת, שאני מצאתי הפרסום עיתון בית יצחק, כן, של תלמידי ישיבת רבן יצחק חנה מתשסב, זה קונטרסט מעניין פסק הלכה מעת הרב צבי שכטר. הרב שכטר, שהוא, אני יודע, מתנגד לחידוש שלי, אני יודע, הוא גם בר פלוקטה של פרופסור פרימר, אבל הוא שם מדבר על הגישה הנכונה של הפוסק, כמו שפוסק צריך להיות. אני אביא שתי דוגמאות. אחד מרב שלמה זלמן אורבך, כן, ובעניין של הפלות. אני חושב אישית שעניין הפלות הוא לא פחות חשוב מהשאלה של עליות נשים לתורה. התקשר אל רב שלמה זלמן זצל, רופא נשים, יכול להיות שזה היה מארצות הברית, והוא ביקש היתר לעשות הפלה באישה מבוגרת, ראוה בנפשה, כאשר היה ברור שהילד ייוולד עם מום. רב שלמה זלמן השיב, הרי אתה מכיר את גישתי בנושאים האלה, אני מאוד מחמיר, אני לא רואה שום אפשרות להקל. הרופא התמיד, וגם רב שלמה זלמן התמיד, said, אני לא רואה אפשרות להקל. אז הרופא ביקש, תחשוב על זה 24 שעות, אני אתקשר אליך. כן? אז למחרת הרופא מתקשר לרב שלמה זלמן, והוא אומר כך, ואמרי הגאון זל, עכשיו אני מצטט מהרב שכטר, תגיד לאישה שיש פוסק מפורסם בירושלים בשם הרב וולדנברג שמתיר את ההפלה ונידון שלה. לא תגיד לה שאני מתנגד. אז מה אנחנו נאמר? שרב שלמה זלמן הוא רלטיביסט? אתה אוהב הפלות, אני נגד הפלות? בוודאי שלא. מה שהוא היה, הוא היה פוסק שהבין את המגבלות שלו, שהבין שהוא רואה דברים בצורה מסוימת, יש אנשים עם חוויות שונות שרואים את זה בצורה אחרת, והוא לא היה מוכן לחופף את דתו על האישה האומללה הזאת. עכשיו אני רוצה לתת עוד דוגמה שקצת שערורייתית, אז את זה אני אקרא מהכתב. אני לא יודע אם זה לא כל כך שערורייתי, אבל... זה בקשר לרב סולובייצ'יק. וכך כותב הרב שכטר. שמעתי פעם מהרב זרובבל שוסהיים. רב שוסהיים, אני זוכר אותו, הוא היה רם, אני למדתי בתיכון יחד עם פרופסור פרימר, הוא היה רם בישיב אוניברסיטי היי סקול אוף ברוקלין, אז כנראה הוא היה אז, כשזה קרה, הוא היה אז תלמיד של הרב, אז אני ממקם את הסיפור הזה בשנות ה-50. אז שמעתי פעם מהרב זרובבל שוסהיים, כשהיה תלמיד צעיר ולומד בישיבה על סמיכה. אז היה נהוג שהרבה מהתלמידים הנצרכים קיבלו על עצמם משרת רבנות על ראש השנה ויום הכיפור, כדי להשתכר קצת כסף. ואף הוא ביקש מעת רבנו, זה מעת הרב סולובייצ'יק, אולי יוכל לסייע על ידו לקבל עבורו איזו רבנות בעיר בוסטון. ושאלו רבנו, רב סולובייצ'יק שאל, בבית כנסת אורתודוקסי או קונסרבטיבי? אז בגלל זה אני קורא מהכתב. כי הלא ידוע אתה, זה רב סולובייצ'יק אומר, כי הלא ידוע אתה שאפשר להשתכר יותר בבית כנסת קונסרבטיבי. אז שאלו הצעיר רב זרובבל, רבי,
וכי מותר הוא להתפלל בבית כנסת קונסרבטיבי שיושבים הכל שם בתערובת? אז עני הוא רבנו. לפי דעתי, ואני אומר זה במלוא האחריות, ככה מעלה ביידיש, כן? המתפלל בבית כנסת שיושבים שם אנשים ונשים בתערובת, כמתפלל בקרחה דמי. זה דומה למי שמתפלל בכנסייה. אך יודע אני שכמה רבנים תלמידי חכמים לא מסכימים עם מי בזה. אז כי בשנים ההם היו הרבה בתי כנסיות שהורידו את מחיצותיהם ונהיגו תפילה בתערובת. רבניהם שהיו תלמידי חכמים מאירופ לא עזו את משרתם. לכן אני אומר לך, אם תרצה לסמוך על המקילים, אסייע לך לקבל משרה כזו. ואם תרצה לנהוג כדעתי, אז אסייע לך לקבל רבנות אורתודוקסית. אז קודם כל אנחנו צריכים להיות הוגנים. אני ממקמתי את הסיפור הזה בשנות ה-50, זה לפני שיצא הספר של ברוך ליטבין, קדושת בית הכנסת, לפני שזה היה, שההפרדה בין נשים לגברים בית הכנסת היה מוכר כסימן ההיכר המוחלט בין בית כנסת אורתודוקסי לקונסרבטיבי. אבל אני חושב שאנחנו רואים גם מסיפור הזה, כמו מהסיפור של רב שלמה זלמן אורבך, משהו מאוד מעניין, שמצביע על גישה פלורליסטית ולא רלטיביסטית להלכה. הרי הרב סולובייצ'יק הוא אמר, לדעתי, מי שמתפלל בבית כנסת קונסרבטיבי הוא כמו שמתפלל בכנסייה. אבל הוא גם הבין את המצוקה של, של התלמיד שלו. הוא צריך כסף. הוא היה צריך לשקוט. הוא לא הכתיף את דעתו. אני חושב יש כאן מידה רבה של צניות. אבל הבאתי את הדוגמה כדי לאושש את, מה שרציתי להגיד בהתחלה, שאני חושב שהפלורליזם, כן, תבוע ביהדות ובפסיקת ההלכה, למרות שאני גם מכיר את המגבלות שלו. עכשיו, אני מבין שיש לי רק 5 דקות, אז אני רוצה לסיים. אז אני מקווה שהוא יוכל לסיים. זה גם משהו אישי. זה על העץ שלנו. בחצר של הבית שלנו היה עץ מאוד מאוד גבוה. והוא היה אש, אז היינו נדרשים לכרות אותו, בגלל שהוא היה בשיפוע והיה מסוכן. והוא היה גם עץ הלכתי כזה, כי כל שנה הייתי צריך לבדוק אם הוא מעל הסוכה, לא מעל הסוכה, הבאתי רבנים חשובים לראות את העץ הזה. אז קראתנו את העץ לפני כשבוע, רציתי להספיד את העץ. אז נזכרתי כשלמדתי מסכת תענית, ששם כתוב משהו של העץ דומה, תורה דומה לעץ. אז טוב, אז חשבתי, אז בטח זה בגלל שהעץ יש הגבע, יש לו שורשים, ויש ענפים, ויש פירות, על פי מה, פרק בית של, של תהילים. אבל בדקתי, וראיתי משהו מאוד מאוד מעניין, כשפתחתי את זה, זה היה רק לפני שבוע, כשחשבתי על מה אדבר, על מה אדבר הערב, אז קיבלתי מזה איזושהי השראה. חשבתי שכאילו המקור מדבר אליי. אמר רבי נחמן בר יצחק, למה נמשלו דברי תורה כעץ שנאמר עץ חיים היא למחזיקים בה? למה דברי תורה נמשלו כעץ? לומר לך, מה עץ קטן מדליק את הגדול, אף תלמידי חכמים קטנים מחדדים את הגדולים. והיינו דאמר רבי חנינה, הרבה למדתי מרבותיי, ומחבריי יותר מרבותיי, ומתלמידי יותר מכולן. אז מה הכוונה? אז רש"י מסביר. הקטנים מחדדים ששואלים כל שעה. מה עושה התלמיד חכם? למה הוא לומד יותר מהתלמידים, מהענפים? כי התלמיד חכם הוא הגזע של העץ. הוא לא יכול לזוז. אני חושב שענפים, הענפים הדקים הם בעצם העיניים של התלמיד חכם. כי כאן לא מדובר בתלמידים שחוזרים ושואלים את הרב, נו שכחתי להגיד יאללה ויובי ברכת המזון וזה ראש חודש, מה אני אמור לעשות?
אני לא בטוח שהרב נעשה יותר חכם כששואלים אותו את השאלה הזאת מאה פעמים. אבל אני חושב שמה שגמרא ומה שרשי אומרים לנו, שבעצם הסמכות ההלכתית יכולה לבוא משתי דרכים. זה יכול להיות מכובד, העץ, הגזע, הוא כבד. אם העץ נשען עליך, אין לך ברירה, אתה מוכרח לשמוע. אבל גמרא אומרת, לא, הכוח של ההלכה זה בא מהדליקה, והגזע אינו יכול להדליק את עצמו. הגזע, הפוסק, התלמיד חכם, יכול לקבל השראה רק על ידי זה שתלמידיו שואלים אותו שאלות. אז מה זה עושה לו? הם מביאים אותו למקומות שהוא לא היה מגיע בלי התלמידים. ואני חושב שהבת שלי, עם השאלה הזאת, היא הביאה אותי למקום שלא הייתי בא אם היא לא הייתה שואלת. תודה. טוב, שמענו שתי דעות מאוד שונות לגבי מרחב התמרון של ההלכה. עכשיו אני מבקשת מפרופסור דוב פרימר. ערב טוב. כשהכנתי את ההרצאה, שמתי לב שמתוך ארבעת המשתתפים יש שלושה עורכי דין. וזה הזכיר לי את הבדיחה המפורסמת האומרת שמכון ויצמן החליט להשתמש בעורכי דין במקום אח בראשים עבור הניסויים שלהם. ונתנו שלוש סיבות לדבר. דבר ראשון, יש יותר עורכי דין מאח בראשים. שנית, המדענים מתחברים פחות לעורכי דינם מהאח בראשים שלהם. ושלישית, יש דברים שאפילו אח בראשים לא מוכנים לעשות. הנושא בפנינו הוא אכן נושא חשוב, הם מהיבט האידיאולוגי והם מהיבט ההלכתי. ואף אני, חלק מהערותיי, אני אשאיר לסבב השני. אבל התבקשתי על ידי ידידי דוקטור אבינועם רוזנק להתייחס דווקא לפן העקרוני מאחר שפרופסור שוחטמן והרב מנדל שפירא היו אמורים להתייחס לצד הלכתי, ואכן ככה אעשה. בהקשר זה, בהקשר לשאלה העקרונית, לפן העקרוני, אבקש לשאול את השאלה. באיזה מידה זהו לגיטימי להשתמש בשיקולים אידיאולוגיים בפסיקה ההלכתית? ולקראת ההרצאה הזאת, נקטתי ביוזמה ושוחחתי עם ארבע מחשובי פוסקי ימינו בכדי לשאולם ולברר איתם איך הם כפוסקי הלכה פועלים בבואם לתת הכרעה הלכתית. מהחוגים החרדים שוחחתי עם הרב דוד כהן מניו יורק, אחד מגדולי הפוסקים בארצות הברית היום, וכאן בירושלים הרב אשר וייס, ומהחוגים של הדתיים לאומיים שוחחתי עם מורי ורבי הרב אהרן ליכטנשטיין והרב נחום רבנוביץ'. אבל לפני שאני מגיע לדברים אשר, הדברים המעניינים לדעתי ששמעתי מהם, מן הראוי לציין שמורי ורבי הרב יוסף טוב הלוי סולובייצ'יק זצ"ל מתייחס במספר מקומות דווקא לשאלה הזו של מעמדם של שיקולים חברתיים, אתיים ואידיאולוגיים בהליך ההלכתי. לטענתו, השיקול האידיאולוגי החברתי הוא מניע המדרבן את הפוסק לעיין בחום ההלכתי מחדש ובעומק יתר, אבל הוא אינו שיקול עצמאי בפני עצמו.
במסע מה דודך מדוד, הוא כותב, אולם אין השתוות זו במורה היסטורי משפיע על מקצב החשיבה ההלכתית, כשם שאינה משנה את החוקיות הקבועה במחשבה המתמטית. ודאי שהמורה מטביע את חותמו על איש ההלכה, מעורר כוחותיו האינטלקטואליים, מדרבן את הסתכלותו, מגרה את סכנותו, מפרה את המחשבה, מפנה אותו לאותם האופקים שהמורה הנץ עליהם ומאלץ אותם להתמודד עם תכנים רוחניים אידיאליים שיש בהם משום מתן תשובה לנבוכי המורה. אולם, זיקת הגומלים של ההלכה ומורה אינה מתרחשת בתחום חשיבה ההלכה הצרופה, כן במעמקי נפשו של איש הלכה. המורה הוא מניע פסיכולוגי הדוחף את החשיבה הצרופה למסלולה. ברם, ברגע שהיא מתחילה לתנוע במסלולה המסוים, היא מתבצעת את תנועתה לא בקנייה למורה, כי אם מתוך ציות לחוקייתה הנורמטיבית אידיאלית המיוחדת לה. דרך משל, תמיד השתתפנו בצער האגונה האומללה ומשום עיגונה הקילו ברבנן. ברם, כשרב יושב ודם בשאלת עגונה, הוא מכריע בבעיה הזו לא בלחץ רגש הסימפתיה, על אף העובדה שרחמיו נחמרו על העלובה זו, כי אם על פי עקרונות עיונים הלכיים, רק הסברה הביקורתית והדייקנית קובעת את דינו. משל למה הדבר דומה? ללוויין שהוכנס למסלול פלוני אלמוני. אמנם תליית הלוויין לתוך המסלול תלויה בעוצמת כוח הדחף, אבל משהגיע האובייקט למסלולו, הוא מתחיל את נועיה בדייקנות מפליאה על פי מהירות התנועה המיוחדת למסלול ההוא. ואין שיעור כוחה של הדחיפה יכול להוסיף או לגרוע ממנה אפילו כלשהו. במקום אחר, מדן קצת הרב סולובייצ'יק את דבריו, תוך שיש לקחת בחשבון שיקולים חברתיים ואתיים. אבל מדגיש הרב סולובייצ'יק שלא מדובר בשיקולים חברתיים פופולריים, כי הם השיקולים הערכיים המוצאים את ביטוים בהלכה והמהותיים למערכת התורנית. Since the halachic gesture is not to be abstract from the person engaged in it, I cannot see how it is possible to divorce halachic cognition from axiological premises or from an ethical motif. If halachic research were limited to its interpretive phase, deciphering some obscure text, such a discrepancy between the logical and axiological judgment would be warranted. Since, however, halachic thought is creative, original, flowing from the inner recesses and the mysterious spring wells of the personality, where logical, cognitive, and ethical axiological motifs are interwoven, any attempt at separation would result in crippling human creativity. From my own experience, I know that in any halachic investigation, I've always been guided by a dim intuitive feeling which pointed out to me the true path. And this intuition has never been stripped of an ethical intention. Of course, in speaking of an ethical moment implied in the halachic thinking, I am referring to the unique halachic ethos, which is another facet of the halachic logos. I do not, however, intend to say that current ethical standards are the determinants. Far from it. At times, the halachic ethos runs contrary to popular ethical notions. Here, one must exercise great caution in isolating the ethical moment of the halachic cognition. חלק מהפוסקים אשר איתם דיברתי הסכימו באופן מלא עם דברי הרב סולובייצ'יק. חלק אחר הסכימו עם המגמה הכללית של הרב, ורם הסתייגו מהקיצוניות בו הוא הציג את הדברים. לדעתם, התהליך הפסיקתי הרבה יותר מורכב ולא כל כך נקי כפי שהרב מנסה לצייר. ואכן,
אמרו לי פוסקים אלו שיש מקרים בהם הם מוכנים לקחת בחשבון את השיקול החברתי-אידיאולוגי. אני אנסה כאן להצביע ממש בקצירת העומר על כמה מהפרמטרים והאפיונים לשימוש בשיקולים חברתיים ואידיאולוגיים בפסיקה הלכתית לפי אסכולה זו. דבר ראשון, יש יותר פתיחות לשימוש בשיקולים אידיאולוגיים כשמדובר בהכרעה לחומרה מהכרעה לקולה. כך למשל, איסורו החמור של החתם סופר על שץ שליח ציבור להתפלל מהבימה באמצע בית הכנסת, כשהשיקול העיקרי היה מחמתו נגד הרפורמה. לעומת זאת, למרות המשמעות האידיאולוגית המובהקת באמירת הלל בברכה ביום העצמאות, הרב הרצוג וגם הרב סולובייצ'יק התנגדו לדבר. וכך גם הרב קוק וכן הרב סולובייצ'יק התנגדו לשינוי מהעברה אשכנזית לעברה סבלדית בתפילה. וקשה להטיל דופי בציונות של הרב קוק, הרב הרצוג והרב סולובייצ'יק. שנית, יש אותו מקום להתחשב בשיקולים חברתיים אידיאולוגיים כשמדובר בדין דרבנן מדין דאורייתא, מדין תורה. הגמרא עצמה מציינת שיש מקום להקל ולהשתמש בפרוזבול, דוגמה נפוצה בשיחות אלו, להתגבר על שמיטת כספים בכדי שלא תנעול דלת בפני הלווים. אבל הגמרא מוסיפה ומדגישה שתה זה הוא משום ששמיטת כספים בזמן הזה הוא מדרבנן. והוא הדין הדוגמה שהרב שפירא ציין, היתר המכירה, המקילים בדבר מדגישים שוב ושוב ששמיטה בזמן הזה הוא מדרבנן ואולי אפילו מנהג בלבד. שלישית, קל יותר לשקול שיקול חברתי או אידיאולוגי נוכחי, כשההלכה המקורית עצמה מבוססת על שיקול חברתי באופן ברור ומוחלט, ולא רק מתוך השערה. כך למשל, יכול החפץ חיים לקחת בחשבון מעמד האישה החדש בתקופתו בבואו להתיר לימוד תורה שבעל פה לנשים, מאחר שכל האיסור המקורי לא היה מבוסס על איזה פסוק או דרשה או תקנה, אלא על קביעה ערכית של כל המלמד ביתו תורה כאילו מלמדה תפלות. קביעה זו של תפלות היא על פניה קביעה ערכית, ולכן כותב החפץ חיים, וכך הוא כותב, שבזמנו יש לו הערכה חברתית ערכית אחרת. עוד דוגמה נוספת, אנו מוצאים בפסקי ההלכה של הרב אליהו הנקין והרב אהרן סולובייצ'יק להתיר לנשים להגיד קדיש. מאחר שהאיסור המקורי של הרב יאיר בכר, חכבות יאיר, היה בצורה מפורשת מבוסס על האיסור שמא יחושו מנהגי ישראל, יכולים היו הרב הנקין והרב סולובייצ'יק, וכך הם אומרים במפורש, זה לא הפרשנות שלי, הם אומרים שלכן אנחנו יכולים לבוא ולהגיד שבזמן הזה אין חשש כזה. אדרבה, על ידי אמירת קדיש, על ידי נשים, זה תחזק מנהגי ישראל. רביעית, יש יותר מקום להתחשב בשיקולים אידיאולוגיים חברתיים, כשמדובר בנושא אשר יש בו מחלוקת בהלכה, והשאלה היא שאלה של הכרעה. זה יותר קל ממקרה שההלכה היא מוסכמת והלכה פסוקה. כך למשל, היתר שנשים יכולות להסתפק בתפילה אחת ביום ואינם חייבות להתפלל שלוש פעמים ביום. אין ספק שרוב מניינם ובניינם של הראשונים והאחרונים סוברים שנשים חייבות להתפלל בדיוק כמו גבר שלוש פעמים ביום, אם כי לא בציבור. יחד עם זאת, יש מיעוט מכובד של ראשונים החוקים וסוברים שנשים חייבות רק פעם אחת ביום. ולקח בחשבון שמדובר בדרבנן,
ובלקח בחשבון שרוב אנשים עד לתקופה האחרונה לא ידעו קרוא כתוב, פוסקי הלכה אמרו שאפשר לסמוך על הדת המיעוט ושנשים יסתפקו רק בתפילה אחת ביום, ועל כן יש פוסקים היום שאומרים לא ברור שבכלל ההתה הזאת קיים בימינו אנו. חמישית, יש יותר נכונות לקחת בחשבון שיקולים חברתיים ואידיאולוגיים כשמדובר במקרה בודד ופרטי ממקרה של פסק כללי ורחב אשר מחולל שינוי גורף. כך למשל, אם כי ההלכה מכירה בהפקעת או ביטול קידושין במקרים קיצוניים באופן פרטני, הפוסקים במהלך כל הדורות התנגדו בתוקף לשימוש בכלים אלו באופן רחב וגורף. בשישית, יש לשקול כל מקרה ומקרה את מהותו, את מהותו ועוצמתו של השיקול החברתי-אידיאולוגי. במסגרת זו צריכים לבדוק שאלות כמו, האם באמת מדובר בשעת הדחק או שעת צורך? האם האופי והמניע של השיקול החברתי-אידיאולוגי עולים בקנה אחד עם ערכי התורה וההלכה? מה יהיו השלכות של אימוץ השיקול החברתי-אידיאולוגי לטווח הארוך או במקרה אחר? האם זה יגרום לרפיון ההלכה? האם זה יגרום למחלוקת? וכיוצא בזה. אכן, לא תמיד כל הפרמטרים והקריטריונים יובילו את הפוסק למסקנה אחת. זה בהחלט אפשרי שפרמטרים שונים ימשכו לכיוונים שונים ולמסקנות שונות. במקרה כזה, הפוסק צריך לאזן בין השיקולים המתחרים. זאת ועוד, כל הפוסקים שאימם דיברתי הדגישו את הצורך החיוני ובלעדו עין לגשת למקורות הלכתיים, ש"ס ופוסקים, ביושר אינטלקטואלי מוחלט, ולהשתמש במינוח שלהם יראת שמיים. אין לסרס את הטקסט או לפרשו ביודעין בצורה מגמתית, רק בכדי להשיג את התוצאה הרצויה. חידוש כן, עיוות מכוונת לא. במקרה זה, אני רוצה לספר סיפור בדידי הווה עובדה. פעם היה לי תיק קשה ביותר במשרד. ייצגתי בעל אשר תפס את אשתו בבגידה. היה לו כל הראיות הדרושות, חוקר דתי, עדים כשרים וצילומים. אף על פי כן רצה הוא לאחר שיחת נפש עם אשתו להשלים איתה. מאחר שההלכה במקרה כזה היא ברורה, האישה אסורה הבעלה ובועלה, פניתי למורי ורבי הרב אהרון ליכטנשטיין בנידון. הרב ליכטנשטיין אמר לי בהי לשנה, אני רוצה לעזור לך, יש כאן התנגשות תרבותית ברורה. תן לי 3 ימים. כמובן, עם תגובה כזאת, אני רוצה לעזור לך, הייתי בטוח שהרב ליכטנשטיין ברוב גאונותו ימצא היתר, אפילו דחוק, לאפשר למרשי להשלים עם אשתו. ואחרי 3 ימים התקשר אליי הרב ליכטנשטיין הביתה, ובישר לי שעם כל הרצון הטוב, והמאמץ הכביר מצודו, הוא לא היה יכול למסור למרשי היתר. באותו מקרה, לאחר תקופה הקצרה, בני הזוג החליטו בכל זאת להתגרש, ללא קשר לכל הסיפור, אולם היושר האינטלקטואלי, ההכרה שהפוסק עומד מול בורא העולם, היה נר לרגלו של הרב ליכטנשטיין. דבר זה עשה עליי רושם כביר. ואני רוצה לסיים עם עוד אמרה אשר שמעתי מהרב סולובייצ'יק. הדברים האלו שמעתי מהרב סולובייצ'יק פעם אחת בשיעור אשר הוא נתן במוצאי שבת בבוסטון, והוא ציין שיש הבדל עקרוני בין החשיבה הקונסטיטוציונית של המשפט המערבי לבין זו של המשפט התורני. במשפט המערבי יש עקרונות יוספוטנציאליים מופשטים אשר באים לידי ביטוי בחוקה או מסמך אחר, ואז המשפטנים בוחנים את תוקף החוקים כנגד העקרונות היוספוטנציאליים שנמצאים במסמך זה. בשיטה זו
נקודת המוצא זוהי העיקרון התחוקתי. במשפט התורה, לעומת זאת, העיר הרב סולובייצ'יק, נקודת המוצא היא החוק, ההלכה. העקרונות היוספוטנציאליים נבחנים נגד החוק ונגד ההלכה. כשהרמב״ם והרמב״ן התווכחו על איזה עיקר או יסוד, הוכחותיהם הם שאבו מן ההלכה. הרב הסביר הבדל זה בכך שבתורה הקדוש ברוך הוא תמיד התגלה לאדם לא באמצעות איזה עיקרון גדול או מופשט, אלא בהלכה מעשית. לאדם הראשון מכל עץ הגן תאכל, פרט עץ הדעת, טוב ורע, לנוח בניית התיבה, לאברהם לך לך מארצך, למשה רבנו בסנה שירד למצרים, לעם ישראל בהר סיני בעשרת הדיברות. שפת הדיבור בין האדם לבורו, בין המצווה והמצווה, זוהי המצווה, זוהי ההלכה. בדרך נבואה, חכמי ההלכה מה שכל הדורות ראו בהלכה כגילוי רצון הבורא. וההליך ההלכתי כניסיונו של האדם, כמה שהוא עלוב, לחתור לאחר רצון הבורא זה. משום כך, הפוסקים הגדולים לקחו את תפקידם מאוד ברצינות ותמיד זכרו שעל אף הלחץ מכאן ומכאן שאמת היא חותמו של הקדוש ברוך הוא. ערב טוב מורי ורבותיי, אתם שומעים אותי? מה? אוקיי, raise my voice, בסדר. אוקיי, בסדר. יש לי הרבה דברים לומר על הדיון הקודם ששמענו, שהיה דיון גדוש ומרובה פנים. אני לא אתפתה כרגע להגיב לדברים שונים ששמענו, אלא להציג עמדה בסוגיה הספציפית הנדונה. גם לא לדבר ישירות לשאלה מהסדר השני, התיאורטית הנורא מעניינת של השאלה של אידיאולוגיה והלכה, ולשאול האם היא בכלל שאלה או שהיא פסבדו שאלה, שאני חושב שגם היא צריכה דיון. אני הולך לנקוט עמדה ואני אשאיר את היתר אחר כך לדיון. ואני רוצה להעלות, לשים על השולחן שלוש נקודות. נקודה אחת מוסרית, נקודה אחת שאני אכנה אותה מטה הלכתית, ונקודה אחת שהיא הלכתית סובסטנטיבית. לגבי הנקודה המוסרית, כיצד אני רואה את שאלת העלייה של נשים לתורה, לקריאה בתורה, למניין שבעה? לעניות דעתי, חשיבות השאלה הזאת של עלייה של נשים לתורה היא נגזרת קודם כל מהשאלה של החלק של נשים בתורה. כל הטקס בכלל של קריאה בתורה, לדעתי זה טעות לראות את זה רק במסגרת של התפילה. זאת שאלת יסוד של חלקם של נשים בתורה. אנחנו כשאנחנו קוראים בתורה כל שבוע ושני בחמישי, זה מבטא את חלקנו בתורה ויש בזה מימד של קבלת תורה. חכמינו התקינו את הקריאה בתורה בשני וחמישי כדי שישראל לא יהיו שלושה ימים מבלי תורה במהלך השבוע. המצב שבו נשים מודרות מתהליכי קבלות החלטה הלכתית שהן בעלות השלכות מכריעות לגבי איכות חייהם, טיב חייהם ואפילו פיקוח נפשם, ואני מדגיש שההדרה הזאת היא הדרה עקרונית, היא עוולה יסודית. היא עוולה יסודית, וצריך לראות לדעתי את השאלה גם של ההשתתפות בתקסים כמו קריאה בתורה, ובכלל בשאלת תלמוד תורה כמסונפות לשאלה הזאת. העוולה הזאת היא עבירה על מצוות עשה של בצדק תשפוט עמיתך. היא עבירה על מצוות עשה של צדק צדק תרדוף, והיא עבירה על מצוות לא תעשה שלא תעשו עוול במשפט. בפריזמה הזאת אני מסתכל על השאלה שבפנינו. בתוך המכלול הזה של עוולות יסודיות שנמצאות בחברה שלנו כמו שהיא בנויה כרגע.
נקודה מטה הלכתית. לדעתי יש שני תנאים לפסיקה הלכתית, והם שניהם תנאים הכרחיים, הכרחיים ולא מספיקים. האחד הוא תנאי תיאורטי, והיא שהעמדה שנבקש לפסוק אותה כנורמה היא עמדה שהיא אפשרית כאפשרות פרשנית במסגרת השיח ההלכתי. התנאי השני הוא תנאי אמפירי, והוא שישנה קהילה המחויבת לאורח חיים הלכתי שמוכנה לאמץ את הפסיקה הזאת כנורמה במסגרת תכליתה כהתאגדות כקהל קדוש. שני התנאים האלה הם לדעתי תנאים הכרחיים. והנגזרת מכך היא, ופה אני אצטרך כן לבקר את, את, את דברי מכובדי פרופסור שוחטמן, שדומני שבדבריו הייתה חוסר הבחנה מספקת בין מה לא הייתה בעיה היסטורית, במובן שלא היה אישו, לבין הטענה שיש מנהג של איסור. לדעתי יש פה טעות לוגית יסודית ותיאור היסטורי פשוט שהוא טעות. זה לא שהיה נהוג מנהג של איסור, היה היסטוריה של non-issue, ולתאר את זה כמנהג של איסור לדעתי תיאור לא נכון. וזו שאלה של תיאור, זה בכלל לא קשור לשאלה קודם כל של בכלל מהי הנורמה ההלכתית. כמובן שנגזרת מכך גם עמדה הלכתית, והיא שאם אני צודק בעמדתי, אז העובדה שהיו שני דיונים, אותם דיונים שהוצאת למעשה שלושה דיונים, מצרפים את הדיון של המערה מרוטנברג בדרכו, קשה לראות בו באמת דיון מהותי ונוגע למהותו של העניין, וקשה לראות בזה בעל משקל תקדימי סוחף. ואני מעלה את שני הנקודות האלה, כמובן שהם חלק מהתחמושת שחייבים להשתמש בה במסגרת השיח הפרשני, אבל אני מעלה אותה משום שהיא קשורה מאוד לתנאי השני שאני אמרתי שהוא תנאי בעיניי למיטב הערכתי תנאי הכרחי לתוקף של פסיקה הלכתית. זאת אומרת, בקהילה שבה אין אישו בכלל, הנושא הוא לא מהווה בכלל בעיה, אז זה אומר שבעצם קהילות ישראל לא נהגו בפועל מנהג שהוא משמעותי לגבי הנושא שבפנינו. ואשר על כן, אני חושב שהפרמטרים שלנו הם צריכים להיות בעצם עיון מחדש בשאלה שעומדת בפנינו, וכמובן לקבל, לדון בפנינו, לדון גם מה המשקל שאנחנו נותנים לדברים הקודמים. אבל אני מדגיש שלדעתי שני התנאים האלה הם הכרחיים, ושניהם בעצם יקבעו את המסגרת של מה היא בעצם הלכה נוהגת מבחינתנו. הלכה תיאורטית ללא קהילה שנוהגת אותה כאורח חיים היא חסרת מציאות, וקהילה ללא הדרכה הלכתית לא יכולה להיות קהילת קודש. שני התנאים האלה הם בעצם תנאים הכרחיים מבחינתי. עכשיו אני רוצה לגשת לנקודה הלכתית הסובסטנטיבית. האם נשים הן חברות בקהילה היהודית כקהל קדוש? לדעתי השאלה הזאת היא שאלה מכריעה וקריטית לגבי איך שאנחנו חושבים על הסוגיה שבפנינו. משום שהשאלה שבפנינו היא שאלה שעולה מתוך הדיון היסודי של הגמרא לגבי הדין של ונקדשתי בתוך בני ישראל ויישומו בקהילת קודש כמסגרת הלכתית יסודית. מה פירושו של דבר להיות חבר בקהילת הקודש? אני חושב שהשאלה הזאת היא השאלה הקריטית, היא שאלה תיאולוגית בעלת השלכות כבדות מאוד. ופה אני חושב, אני רוצה להציע את השיקול הבא כשיקול שצריך להנחות אותנו. הפירוש המהותי של הדין של ונקדשתי בתוך בני ישראל הוא הפירוש שניתן בבבלי במסכת סנהדרין, ולפיו גם פוסק הרמב״ם בפרק ה' מלכות יסודי התורה בהלכה א', כל בית ישראל מצווין על קידוש השם. נשים כגברים מצוות על קידוש השם. בעיניי לא יעלה על הדעת
שאנחנו, שהמערכת ההלכתית, שהמסורת התורנית תדרוש מנשים שתמסורנה את נפשן על קידוש השם, ולא תראה אותן כחלק מהקיום של המצווה שנקדשתי בפירושים הרחבים ביותר שלו. פה הנקודה המסיימת שלי הזאת מתקשרת לנקודה הפותחת שלי. השאלה שעומדת בפנינו היא שאלה של איך אנחנו מבינים מה זאת התאגדות קודש. ומהטעמים שאמרתי, גם מטעמי צדק וגם מטעמי היסוד של דין קידוש השם, לדעתי אנחנו חייבים לפתוח את שאלת העלייה של נשים לתורה לעיון מחודש, לעיון שלמיטב הערכתי הוא בנפשנו כקהילת קודש. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור לובובן שעזר לנו לעמוד בלוח זמנים כלשהו. אלא אם כן יש משהו מאוד בוער בעצמותיכם, אנחנו נצרף את הדיון שלכם ביניכם לדיון עם הקהל. בסדר? טוב, אז נפתח עכשיו את ה... כן. לאחר שדיכאתי בקרבי את עשרות התגובות והשאלות והזהו שיש לי, החלטתי להעלות שאלה אחת לפרופסור דוב פרימר ולהתייחס לדיון בכללו של שאלת העלאת נשים לתורה וכדומה. והשאלה של דוב פרימר היא, מה הותיר עליך רושם גדול בתגובתו של מורך הרב ליכטנשטיין? האם זה שביקש שלושה ימים לחשוב על דרך הלכתית להתיר דין תורה אישה אסורה לבעלה, או שאחרי שלושה ימים הוא אמר לך מה שדין תורה מחייב? ולגבי השאלה, אני חושב שמה שלמדנו מהדברים הזה, בעצם מקריאת המאמרים המרתקים של רובכם ואחרים, הוא שלגבי קבוצה אחת, ושמענו את הדברים ממנחם, לגבי קבוצה אחת, הדיון ההלכתי הוא מהותי. הוא חשוב מאוד. קבוצה אחת. וצריך להתייחס לזה בכבוד. מבחינת הקבוצה, אני חושב שזה יוצג כאן נאמנה. לגבי רוב מניין ובניין של בתי כנסת בארץ ישראל ובתי כנסת אורתודוקסיים בעולם, שסדר מנהג בית הכנסת ברובו לא נקבע לחלוטין בתהליכים הלכתיים. התהליכים הלכתיים עיתים התערבו, עיתים מנועים התערבו, אבל סדר בית הכנסת, כולל כל מיני צורות ושאלות ומנהגים, ומה שקובע בעצם, לא נקבע בכלל, זה לא היה תהליך הלכתי שיצר ושבנה את בית הכנסת. ונתנה לנו כאן, אני חושב, דוגמה מצוינת, אומנם לא קשורה דווקא לבית כנסת, לגבי תפילת נשים בכלל. כלומר, ודאי שאחרי, אומנם הראשונים אמרו שאנשים חייבות, זה רוב הראשונים אכן אומרים, אבל נשים לא כל כך התלהבו מזה שרוב הראשונים אמרו, פשוט לא התפללו, מכל מיני סיבות. ואחרי שרוב נשים לא התפללו, גרעינות גדולה הייתה להתיר להם להמשיך לא להתפלל. כלומר, זה בעצם הלכה, וחלק גדול מהדוגמאות שנמצאו כאן זה מין פסקי הלכה שנאמרים אחרי שקיימת מציאות. עכשיו, עוד רק אני אסכם את העניין, ואני אומר, כל הדיון ההלכתי לגבי רוב קהילות ישראל, שאותם מניתי, אני מדבר על קהילות רפורמיות קונסרבטיביות של האחרת, כל הדיון ההלכתי הוא אפילו לא הערת שוליים, מפני שיש שאלות הלכתיות כבדות משקל, כמו למשל, בבתי כנסת ספרדיים, שליח ציבור בחלל שבת וכו' וכו', שעל זה בכלל לא חושבים, למרות שלדעת הרבה פוסקים ההלכה עושבת את זה, אפילו לא מעלים את השאלה ההלכתית. לעומת זאת, כל שינוי, אפילו בגודל המחיצה, במיקום הנשים, שעוד אמר על עליית נשים, הוא ערעור של כל עומק הזהות התרבותית של אותה קבוצה. ולכן, השאלה ההלכתית לא מתבלבל, לא פסקי ההלכה קובעים מה יהיה ומה לא יהיה בהקשר הזה. מודה לכל הבאה על הדברים שנוסחו בבהירות רבה. הייתי מבקש להעיר לשתיים מן הטענות של פרופסור שוחטמן, שבעצם התיאור
ההיסטוריה העובדתי הוא צודק. בוודאי שאין הרבה תקדימים, וגם עם דברי מהר"ם מרוטנבורג, שנותנים מקום לפרש אותם בשתי פנים לדעתי, אין זה יוצא מספק אם באמת נהגו כך, אבל זה לדעתי איננו שאלה אקדמית, אבל לומר שזה היה מנהג נפוץ בצרפת הצפונית או באשכנז, זה ודאי איננו נכון. אבל על זה כבר העיר לורברבוים בדבריו היפים, שזה בעצם היה נון אישו. עכשיו, מה שאני רוצה להעיר שתי הערות קצרות. אחת, נניח שזה באמת עניין של איסור והתר. נניח שזה כך. הרי ברור שיש הבדל עצום, אי אפשר לומר שמה שאמר הרשב"א לגבי עניין דאורייתא הוא אותו דבר לעניין דרבנן. לגבי עניין דרבנן, במקום הפסד ממון מרובה וכיוצא באלו, במקום של צער וכיוצא באלו, הגר"א למשל התיר כל איסורי שבות בשבת במקום שהאדם מצטער. למה? מכיוון שזה דרבנן. לא, הגר"א לא חלם לעשות דבר כזה בדאורייתא. כלומר, ההשוואה שלך ללמוד דבר מדבר וללמוד זה שאי אפשר להתיר באיסור והתר דרבנן מכיוון שאסור להתיר בדאורייתא, זה עומד בניגוד לדרך הפסיקה ההלכתית. אבל עכשיו לגבי עצם העניין, וזאת הערתי השנייה והאחרונה, נדמה לי שאי אפשר לומר שסדרי תפילה בבית הכנסת הם עניין של איסור והתר כמו הלכות נידה או הלכות בשר בחלב או הלכות שחיטה או איסורי שבת וכל כיוצא באלו. אם נאמר דבר כזה, יצא שכל גדולי ישראל, רש"י, רבנו תם, הרמב״ם, הגר"א, עברו על איסורי תורה. אני אסתפק רק כמונה פתמים במילה אחת, אני אסתפק בדוגמאות הבאות בקיצור נמרץ. הייתה בזמן המשנה תפילה שנקראה תפילת חצות בתעניות ציבור. עדיין כך פרשו גם הראשונים, רבנו חנניה למשל בדבריו התענית, התפילה הזאת מזמן בוטלה. כלומר, היא חדלה להתקיים, מה שהיה קיים בזמן המשנה והתלמוד, חדל להתקיים בימי הביניים. הייתה תקיעת שופר, כמו שעולה עדיין, לא רק במשנה ובתלמוד, ושבתשובות הגאונים חמדה גנוזה, בתעניות ציבור היו תוקעים בשופר. הדבר הזה בוטל אחרי תקופת הגאונים. כל אלה הם סדרי תפילה בבית הכנסת. הרמב״ם ביטל את חזרת השץ לחלוטין. אומנם בסופו של דבר זה לא מתקבל, אבל הוא ביטל את חזרת השץ לחלוטין. הגר"א ברפורמה שלו ביטל המון דברים ושינה המון דברים, הוא ביטל למשל את אמירת ושמרו בליל שבת וכיוצא באלו פסוקים בחגים שהייתה מקובלת בכל ישראל. וכיוצא באלו אפשר למנות הרבה דברים. כל נוסח התפילה, העובדה שיש לנו נוסחאות של אשכנזים, ספרדים, איטלקים, ושלא לדבר על מה שהראה בסוף המאה ה-18, הרפורמה של הגר"א בנוסח התפילה גופו, והרפורמה החסידית, כן, שהלכה וערבבה עניין של אשכנזים בעניין של ספרדים ועשתה מזה נוסח משלה. אולי אחרון אחרון חביב או לא חביב, תעניות ציבור עם קריאת התורה בציבור שהתקינו עדיין במאה ה-17 כמו תענית ציבור בכף בסיוון, עם קריאת תורה בברכות בשם ומלכות וכל כיוצא באלו. על הדברים האלו, אם אני מבין את פרופסור שוחטמן נכון, כל הדברים האלה הם שינוי וביטול באיסור והיתר, מכיוון שכל אלו הם סדרי תפילה. נכון שחלק מסדרי התפילה האלו, וזה אני מסכים עם פרופסור לורברבוים, נכון שחלק מאלו בכלל אינם עניינים הלכתיים, אבל חלק הם בהחלט עניינים הלכתיים, ועוד איך עניינים הלכתיים, ובכל זאת לא חשו מי לשנות אותם ומי לבטל אותם. תודה. הערה קצרה לפרופסור לורברבוים. ברור מלשון התפילה שהנשים אינן כלולות בקהילת הקודש. אם אומרים הם ונשיהם, אז ברור שהם לא חלק מהקהל. ולתדהמתי פעם שמעתי את התפילה הזאת כלשונה בקבוצת תפילה של נשים. עכשיו, השאלה שלי מופנית לפרופסור שוחטמן. אני מתנצלת מראש אם אני פוגעת בך, כי יכול להיות שאתה בכלל לא הולך לבית כנסת מהסוג שאני מתארת. אבל לפחות 95% מבתי הכנסת האורתודוקסיים שבהם ביקרתי ברחבי העולם הם כאלה. א', זאת סוגיה עצומה אם אישה יכולה בכלל לשבת בוועד של בית הכנסת. ב', עזרת הנשים כשהיא פתוחה, בדרך כלל מוזנחת, קטנה, לפעמים האישה לא שומעת את קריאת התורה. בשיעורים לפעמים לא פותחים את עזרת הנשים.
היא למעלה, אז קשה מאוד לנשים מבוגרות או נכות בכלל להגיע לשם. נשים לא יכולות לדרוש, להודיע, להגיד קדיש, לברך ברכת הגומל וכו' וכו' וכו'. עכשיו, אם בבית הכנסת שלך עזרת הנשים נפרדת עכשווה, ונשים יכולות לעשות את כל הדברים האלה ומרגישות חלק מהציבור, כן? ואז אתה בא בהתנגדות הלכתית לנושא של העלאת נשים לקריאת התורה, יהיה לזה משקל שונה לחלוטין מאשר מה שאמרת היום. במציאות הקיימת נראה לי שזה לא עניין של הלכה, אלא באמת של אידיאולוגיה. אינני מכיר הרב וייס, אבל אני מכיר אישית רב דוד כהן ומורי ורבי רב ליכטנשטיין ורב רבינוביץ', קראתי קצת מכתביהם. אולי זה מחוסר ידיעה שלי, אינני חושב שהם בראש פוסקים, ודאי נותנים פסקי הלכה, אבל חשבתי ראשי ישיבה כותבים חידושים, מאמרים תורניים, מה שהמיתי משוחח עם רב הרשל שחטר, אז הוא גם כן ראשי וגם כן פוסק. אז לא כתבו ספרי שוטים וכולו וכולו, זה רק שאלה. אז אם היית שואל פוסק שהוא ראש ברובו, פוסק אולי היית מקבל תשובה שונה. זה שאלה. פרופסור שוחמן, קראתי את המאמר שלך כמה חדשים, אני זוכר את כל הפרטים. אני זוכר שהרמב״ם אומר שאיש אין לו זקן לא יהיה שליח ציבור, לא יעלה לתיבה, מפני כבוד הציבור. ודאי, הרבה חזנים אין להם זקן. ואתה הבדלת בין זה ובין עניין של עלייה. לנשים ודאי יכולים להבדיל, ודאי יכולים לדמיין גם כן. אינני יודע איך אתה יכול לדבר בכל כך החלטיות, שזה מצבים שונים. מה שמנחם אומר, עניין של חזן בליזקה, זה היה אישו? עניין של עלייה, זה לא היה. זה אינן אישו. עכשיו, בעניין עלייה, לנשים, הרי היא אישו. הערה אחת שחשבתי להעיר, פרופסור הר הקדים אותי, אבל אני חושב שזה באמת דוגמה קלאסית, הדברים ששמענו מפרופסור שוחטמן, לזיקה בין הלכה לבין אידיאולוגיה. כאשר אומרים שצער נשים אינו שעת הדחק, אבל הגמרא מלאה בדוגמאות שצער של בני אדם זה שעת הדחק, להשגת איסורים שונים ומשונים, הרי זה ממש עמדה אידיאולוגית. מה גם שהאיסור נאמר על איסור דאורייתא, ועכשיו אנחנו גוררים אותו לאיסור דרבנן, רק בגלל שמדובר בנשים, ולא ברור בכלל איך אפשר להגיע לזה לדבר אחר. דבר נוסף, אני חושב שהניסיון לתאר את התמונה של הרב סולובייצ'יק כתמונה לקהל הזה, בהקשר של הדיון הזה, זה טעות טקטית, מבחינת פסיקה הלכתית כלוויין. זאת אומרת, זה בדיוק הדבר האחרון שיכול לשכנע את הקהל, מה גם... לא, בכל זאת יש כאן עניין של כן, אבל זה גם כן סוגיה, האם אנשים שעוסקים בהלכה צריכים לשכנע את הציבור, ואני חושב שכן. ומעבר לזה אני גם לא חושב שזה מתאים לעולם האקזיסטנציאלי של הרב סולובייצ'יק, כשהרב סולובייצ'יק, הוא כתב את זה, אבל כשהוא אומר במשך 5 שנים קדיש על אשתו ועולה כל שבוע לקברה ושואלים אותו, זה לא על פי הדין, התשובה היא, מה אני אעשה? זו התשובה שיש לו על הדבר הזה. זאת אומרת, יש הבדל בין התיאוריה לבין חייו האישיים והדרך שבה הוא ניהל את חייו. דבר נוסף, הרעיון של להשיג את המטרה הרצויה הוא דבר שנוגד את יראת שמיים, זה גם אמירה אידיאולוגית שאני יכול למצוא כמה פוסקים אחרים כמו הרב ויינברג שהיו מתנגדים לזה התנגדות נחרצת. ובאמת בדומה לפרופסור קפלן, הרב ויינברג היה פוסק והרב ליכטנשטיין הוא לא פוסק. ודבר אחרון לגבי דברים של אולי קצת יהדות ספרד, אני יודע שלמשל הרב מסס, הרב יוסף משש, מדבר על נשים שעלו לתורה עם רעלה
ולא רק זה, הקפידו על עצמם והיו עם רעלה, עם רק לעין אחת כשיוכלו לראות. הוא מתאר את הדבר הזה כדי להגיד שמן הראוי שנשים לא יעלו לתורה, כי גם אז היצר בער בגברים, ומן הראוי היה שזה דבר כזה לא יתרחש בבית כנסת, והורידו את הדבר הזה. אבל אי אפשר להתעלם ממציאות שכן התרחשה ביהדות צפון אפריקה, ששם הדברים התנהלו קצת אחר, וכל הדיון של צפון אפריקה ומה שמתרחש שם לא נמצא. מעבר לזה, חותני הרב אברהם חזן, מי שהיה הרב הראשי למשטרה בבתי הסוהר, הוא לא מדבר על עליית נשים לתורה, אבל הוא מדבר על קריאת קטנים את התורה. כן? בגיל 7 ו-8 ילדים עלו, הוא גם זה שנתן לביתי, וזה היה לא לפני 5 שנים, אלא לפני 8 שנים, לעלות לתורה, לעלות לתורה במפטיר והפטרה, וזה גם כן על סמך מנהג של צפון אפריקה לעלות ילדים לדבר הזה. אז כך שגם העניין של התקדימים הוא יותר מטושטש ממה שהוצג. אני דבר העברון, אני גונשים במדרשה בירונים. אני רוצה רק להסב את תשומת הלב שבדיון שהוא לא על מנת להגיע לפסיקה הלכתית, אלא לדון בשאלה ברמות אידיאולוגיות ובחשיבה של תורה, בשאלה שעוסקת בנשים, הפאנל הוא גברי. זה לא בא, אני לא בא בצורה, אני לא בא ממקום שיפוטי. אני באה לשאול את עצמי ואתכם, באיזה אופן אתם חושבים שהיה משפיע על השיח, אם היו מצטרפות לדיון שלכם, נשים למדניות, וברוך השם היום יש נשים למדניות, שיכולות לדון בנושא הזה, גם ברמה הלמדנית תיאורטית, וגם ברמה של ההתנסות האישית שלהם, כשהן באות כנשים הלכתיות ומתלבטות בשאלה הזאת, בין אם הן מחליטות לעלות ובין אם הן מחליטות שלא לעלות. הדבר היחיד שאני רוצה להעלות אותו זה לגבי, אני כן רוצה עכשיו להגיד כמה מילים שקשורות לתיאוריה. אני לא חושב שיש דבר כזה פסיקת הלכה שהיא אינה רוויית אידיאולוגיה. בעיניי זה כמעט פשיטה. בוא ניקח למשל דוגמה. הרעיון שנכון לראות במסורת ההלכתית לא מסורת הידיינות קזואיסטית, אלא שיטה משפטית בעלת מערכת כללים מובנית, במובן שאנחנו מבינים את המילה כלל מאז קאנט. זאת עמדה אידיאולוגית מובהקת. עמדה אידיאולוגית שהמקור שלה הוא קודם כל בראש וראשונה האימוץ של תורת המשפט של הנס קלזן על ידי מנחם אילון בתיאור שלו את המשפט העברי. קודם כל המערכת של קלזן היא רוויית אידיאולוגיה, היא באה ממקום פוליטי מסוים, היישום שלו על המסורת ההלכתית בעיניי הוא מופרך לחלוטין, אבל הוא מלא באינטרסים אידיאולוגיים חזקים מאוד, למשל להתאים את המסורת ההלכתית למערכת מדינית כמו של מדינת ישראל, אבל בתפיסה מסוימת שמה זה משפט ומערכת משפטית. הערך שלה לתאר את המסורת ההלכתית הוא בעיניי מועט מאוד. המסורת ההלכתית היא רחבה ביותר. תלמידי החכמים שאני שימשתי בלימודי בשימוש תלמידי חכמים היו בריסקאים. אני חושב שגם מורי ורבי הרב ליכטנשטיין שלמדתי אצלו, אני חושב שהוא האחרון שיכול לתת תיאור טוב של איך הוא עובד כשהוא פוסק הלכה. פסיקת הלכה שלו וגם של הרב סולובייצ'יק, עד כמה שלא זכיתי ללמוד אצל הרב סולובייצ'יק, אבל מהדרך שבה ראיתי את הרב ליכטנשטיין מתאר אותה הרבה פעמים, הייתה דרך בריסקאית מובהקת, שלמשל חושבת שצריך להתחיל בכלל מהסוגיות, והשאלה הראשונית היא קודם כל איך אתה מבין את הסוגיה. אני זוכר כדבי נטליה ששאלתי פעם את הרב ליכטנשטיין שאלה על סוגיה מסוימת, והוא התלבט בה, הוא אמר על אישו מסוים, שאלה הלכתית מסוימת, הוא אמר, תראה, אפשר להגיד ככה, אפשר להגיד ככה, אני חושב שזאת הקריאה הכי טובה של הסוגיה. אמרתי לו, תשמע, זאת עמדת מיעוט של המגן אברהם בשולחן ערוך, והרב ליכטנשטיין הסתכל עליי כאילו, מה זה קשור? למה זה מעניין בכלל? ואני חושב שזאת נקודה מאוד מאוד חשובה.
משום שגם בתוך העולם המחויב הלכתית יש מרחב מאוד מאוד גדול של שקודם כל של התפיסה של מהו הליך פסיקתי נכון, איך ניגשים לזה, מהו מידע רלוונטי בכלל לתוך הדיון ההלכתי. ושתי הנקודות שאני רוצה להעלות על השולחן היא קודם כל שתפיסות, קודם כל אני אסכם, העמדה הרווחת היום בחקר המשפט העברי היא רוויה אידיאולוגית. שתיים, פורמליזם הלכתי היא עמדה מטה הלכתית של מדיניות הלכתית שאפשר להעלות על הדעת הרבה אלטרנטיבות פנימיות לה. וכמו שראיתם בהצגה שלי, אני בכלל לא רציתי לשחק את המשחק הזה. שלישית, והיא הנקודה החשובה ביותר, בתוך המסורת ההלכתית המחויבת הלכה יש דרכים הרבה יותר נועזות לפסיקת הלכה. השאלה המרכזית, ופה אני חושב שאני אצטרף לחלוטין לדבריך מנדל, היא מתחילה קודם כל מהשאלה מתי פוסק מוכן לראות במשהו בעיה. הכל בעצם מתחיל משם, האם הבעיה כואבת לך ומה אתה עושה איתה? כי אם הבעיה כואבת לך, אז אתה יכול להצטרף גם לדברי המדרש, ויקרא בה מדרש תנאי, שיבוא ויאשים את הסנהדרין שהם עושקים את האומללים מכוחה של תורה. וכן רבותיי, עושק הוא עושק הוא עושק. תודה. לגבי השאלה שלך הרב רוטנברג, התפלט משני הדברים. אני כן פונה לרב לכנשטיין בשאלות החתיות, ודרך אגב אני חושב, פרופסור קבלן, אני חושב שאתה פשוט טועה לגבי הזהות של האנשים. כל האנשים שאני הזכרתי פוסקים באופן שיטתי על שאלות של חיים ומוות. הרב לכנשטיין, אתה לא יכול לתאר לעצמך כמה שאלות שהוא מקבל על חיים ומוות. שאלות של הפלה, שאלה של ניתוק למכשירי החייה ועל השתלות, מעשים שבכל יום. הרב רבנוביץ' כתב אחד מהספרים המנחים בהלכות צבא, שהוא ספר יסודי בכל התחום. אז ואותו הדבר, אני חייב להגיד שעצם העובדה שחלק מהציבור הזה אינו מכירים מי הם הפוסקים המובילים ומה קורה בשטח, כשלעצמו מדבר הרבה מאוד ואומר דושני. אבל לחזור לשאלה שלך, אני התפלט משני דברים. אני בהחלט בהחלט מסכים איתך. התפלטתי, משום שזה הפעם הראשונה שבתוך 40 שנה שאני שואל את הרב לכתן, יותר מדי, 30 שנה שאני שואל את הרב לכתן שאלות, מעולם לא ניסח לי תשובה בצורה כזאת, אני רוצה לעזור לך, יש כאן בעיה. ואתה צודק. אני חושב שאחד מהשאלות העקרוניות זה הכרת הפוסק שיש בעיה, ורב לכתן היה מוכן להכיר בבעיה. והתפלאתי גם כן מהיוש אינטלקטואלי שלו, שלמרות שניסה למצוא היתר, חזר אליי ואמר אני לא יכול למצוא היתר. ולדעתי זה מראה את היוש האינטלקטואלית, את היוש האינטלקטואלית שלו. לגבי הרב סולובייצ'יק, אני לא באתי לשכנע, באתי לתאר, וכפי שאכן שמענו הן מפרופסור קפלן והן מפרופסור לובובאום, באמת הרב סולובייצ'יק היה ניגש לשאלות ככה, גם שאלות שאני הפניתי אליו. הרב לכתנשטיין לא הולך בגישה כזאת בפסיקה הלכתית שלו, והרב לכתנשטיין כששואלים אותו שאלה רצינית אינו חוכך בדעתו, הוא אכן מכריע. ואם אתה מציג בפניו שיש דעות אחרות, הוא יתמודד איתם. והיו לא מעט מקרים שהצגתי בפניו דעות חלוקות, והוא חזר בו או אמר לי אני סבור אחרת. זה הגדלות של הפוסק רבותיי. עם כל הכבוד, אני חושב ש
בשאלות הרגישות האלו, אנשים פונים לפוסקים משום שמאפיינים אצלהם אולי חמש תכונות. אחד זה הגדלות, היקף הידיעות בש"ס ופוסקים שפשוט שולטים בתור, כל התורה כולה. ב' היושר האינטלקטואלי שלהם. שלישית הייתי אומר, הכיבוד של, של החוש האינטואיטיבי אשר בוער בעצמתם של הפוסקים לגבי רוח ההלכה. רביעית, האחריות שיש לפוסק למערכת ההלכתית, למסורת ההלכתית, להליך ההלכתי. ודבר אחרון, אחריות אשר מגלה הפוסק כלפי ציבורו. ונכון, יכול להיות שלכל ציבור יש פוסק אחר בגלל האלמנט הזה. לא לגבי ארבעת האלמנטים הראשונים, אבל לגבי האלמנט הזה אני בהחלט יכול להבין את זה. ומה שסיפרתי לגבי הרב סולובייצ'יק, שהגיד קדיש חמש שנים, אני פונה לפרופסור קפלן, אני מעולם לא שמעתי דבר כזה, ואני שואל אותך אם זה היה אמת, זה בוודאי ובוודאי לא תואם את מה שהוא כותב, ולא תואם את הניסיון האישי שלי, לפחות עם פסיקתו. יכול להיות, אני שואל, אני לא יודע אם זה אמת או זה לא אמת. אני רק יכול להגיד שזה לא תואם את דרך הפסיקה שלו. עכשיו, אני ער לכך שיש גישות שונות. וזה בדיוק מה שביקשת ממני לעשות, ואני חושב שביצעתי את זה. מה הם האסכולות השונות בשאלה הקונקרטית הזאת? ורב סולובייצ'יק בהחלט מייצג גישה ולא דת יחיד, אלא אסכולה שלמה לפסיקה הלכתית. ולגבי ההערה של דבי וייסמן, אני מסכים איתך 100%. הבעיה שלי היא שברוב הנושאים שאת העלית, לא באה לי על לתור האנשים. בבתי כנסיות שאני התפללתי שם, ההתנגדות הגדולה ביותר באה מהנשים. מהנשים, לא מהגברים, דווקא מהנשים. וזה בעיה חינוכית, זה לא בעיה הלכתית, אלא בעיה חינוכית. והייתי רוצה לסיים עם הרע, לדעתי הרע מאוד מאוד חשובה מבחינת המתודה של ההלכה. אי אפשר להשוות בין קידוש השם לבין הסוגיה הזאת של עלייה לתורה לנשים. לא רק מבחינה פורמלית, אלא במישור המתודית והעקרונית. המערכת ההלכתית, כפי שהשופט זובר כבר ציין ורבים וטובים לפניו ולאחריו, בנויה על זכויות וחובות. והמערכת שואבת את כוחה מזכויות וחובות. בקידוש השם אישה חייבת. בקריאת התורה אישה אינה חייבת. ועל כן כל הנושאים נובעים מההבחנה הזאת, לא רק בסוגיות האלו, אלא כל אורך החזית. קריאת התורה היא שונה מקריאת מגילה. וכולו וכולו וכולו. ויש לזה שתי השלכות מאוד חשובות שאני רוצה לציין. דבר ראשון, לגבי הדברה של כבוד הציבור. יש אכן שלוש דעות ואני לא אכנס לזה, לגבי הגדרה של כבוד הציבור. לדעתי, הדעה המשכנעת ביותר, זו אותו דעה שאומרת שכבוד הציבור נובע מכך שאישה אינה חייבת בקריאת התורה. ומדובר כאן בזלזול המצווה, שאכן מי שאינו חייב במצווה, מתבקש לבצע את המצווה, ויש לזה הרבה מקרים, תקדימים בזה מבחינת הלכתית לגבי
ברכת המזון וכל מיני מקרים אחרים, ולא ניכנס לזה, רק הערה קצרה. וההערה האחרונה היא, שזה באמת שאלת סף שבכלל לא עולה בדיון ההלכתי כאן, ולא ברור לי למה. וזה באמת שאלת סף. הנחת היסוד של המשנה, לגבי הכל עולים למניין שבעה, זה שמי שהיה עולה לתורה, היה גם הקורא בתורה. בתקופת הגאונים יש פיצול בין השניים. בתקופת הגאונים התפצלו הבעל קורא עם העולה. עכשיו, איך זה עובד שמי שעולה לתורה ומברך אינו מבצע את המצווה? זה דבר שהוא נדיר מאוד בהלכה, שהמברך אינו המבצע של המצווה. רבותיי, אנחנו מגיעים לחג החנוכה. אם אתה ממנה שליח להדליק עבורך נרות חנוכה בגלל שלא תהיה בבית, מי עושה את הברכה? השליח, אתה לא עושה את הברכה, אתה לא מבצע את המצווה. אז איך אתה יכול לברך? אז איך זה עובד, רבותיי? זה עובד הבסיס העיקרון ששומע כעונה. שומע כעונה פירוש הדבר שאם אני שומע מה שמשמיע מישהו אחר, אני יכול לצאת במה שהוא אומר, במיוחד אם אני אומר אמן. אבל יש תנאי יסודי לכל התפקיד, לכל המנגנון הזה ששומע כעונה. והתנאי יסודי הוא שגם השומע וגם המשמיע חייבים. אז אם המשמיע הוא גם חייב במצווה, אז הוא יכול להוציא את השומע. כתוצאה מכך, המשנה גם אומרת שקטנים יכולים לעלות לתורה. למה הם לא עולים לתורה? למה כל הפוסקים, כמעט באופן אחיד, חוץ מדעה אחת, אומרים שקטנים לא יכולים לעלות בזמן הזה? למה? משום שקטן אינו חייב בקריאת התורה. והוא הדין, רבותיי, עם אישה. אישה מאחר שאינה חייבת בקריאת התורה, לא ברור לי כלל כשאלת סף. לפני שאנחנו נכנסים לכל השאלות המכובדות והמעניינות של כבוד הציבור ומנהג וכיוצא בזה, איך פשוט זה עובד? היא לא חייבת. אין כאן שומע כעונה. ואם אין היא שומע כעונה, איך היא יכולה לברך? איך היא יכולה לעלות לתורה? זה נושא שבכלל לא ראיתי בכל הדיונים ההלכתיים, המאמרים שיצאו בקשר לסוגיה, ובשבילי זה שאלת סף הנובע מהשאלה העקרונית היסודית של המתודה ההלכתית הבנויה על זכויות וחובות. תודה. טוב, אני חושב כשהוזמנתי לכאן, התבקשתי על ידי המארגנים להתמקד במיוחד בנושאים הלכתיים, ואני לא שמעתי להוראות, אז עכשיו אני אנסה לעשות את זה, אבל במהירות, ממש בראשי פרקים, כי רק עכשיו פרופסור פרימר העלה נושאים חדשים שלא העלה מקודם. קודם כל, בקשר למאמרו של פרופסור שוחטמן, אני חושב שהתמזל מזלי שהביקורת, שהמבקר שלי, הוא אדם ישר והגון. אז אני יכול לומר שאנחנו ממש נמצאים באותו דף, אלא מה הוא נמצא בראש הדף, ואני נמצא בהערות השוליים. אני בקשר למרכיבים, לכל הצמתים החשובים של הדיון שלי, אני חושב שאני ופרופסור שוחטמן יכולים להגיע פחות או יותר לעמק השווה. זאת אומרת, בקשר לשאלה אם כבוד הציבור כולל גם את הנושא של צניעות, שאני חושב שפרופסור שוחטמן נוטה לחשוב שכן, אז אני מפנה להערות שוליים 56, שם הוא אומר, מן הראוי להפנות לעומת זאת לפוסקים אשר כתבו במפורש שמן העובדה שחזל נמקו את ההלכה שבנידו מטעם של כבוד הציבור, משמע שאין ההלכה נובעת בחשש לפריצות. עכשיו, בקשר לשאלה, מה דעת הפוסקים
בשאלה אם הציבור יכול למחול על כבודם, אז כאן כותב פרופסור שוכמן בהערת שוליים 197, אפשר שדעת רוב הפוסקים בעניינים שבהם נידונה שאלה זו היא שהציבור רשאי למחול על כבודו, ואז הוא מצטט גם את רבי חיים דוד הלוי, דעת רוב הגדולי הפוסקים היא שציבור יכולים למחול על כבודם. עכשיו, אחד מהמרכיבים החשובים במאמרו של פרופסור שוחטמן, שהוא עושה הבחנה בין מחילת כבוד הציבור במקרים שונים. והוא אמר שלא ראינו שמישהו אי פעם התיר מחילת כבוד בקשר לעליית תורה לנשים. אז גם כאן אני רוצה להפנות את תשומת לבכם להערות שוליים 219, ששם פרופסור שוחטמן מצטט את דברי הבך. הבך בעצם הוא נגד מחילת כבוד נשים, אבל הוא גם מזכיר את הפרי חדש, שבדיון שלו הוא כן כורך את הנושאים ביחד. אז יש לנו פוסק חשוב שאומר, אפילו אם זה דיקטום, כן, שאפשר למחול על כבוד הציבור אפילו בקשר לעליית נשים לתורה. וגם אני קורא מהערת שוליים 217, שם פרופסור שוחטמן כותב, אכן יש לציין כי בדרך כלל אין למצוא בדיוניהם של הפוסחים הבחנה בין סוגים שונים של כבוד הציבור לעניין יכולתו של הציבור למחול על כבודו. זאת אומרת, אני חושב שאני במאמר שלי הצגתי על פי ההערת שוליים הזה הגישה המרכזית, שרוב הפוסקים לא עושים הבחנה במקרים שונים של כבוד הציבור. אז אני לא רוצה להתחכם, אני לא, בכלל לא טוען שפרופסור שוחטמן מסכים איתי, אני מכבד את העמדה שלו ואני רואה את מקורות של המחלוקת. רק מה שאני רוצה להגיד, אז אני חושב שגם הדעה שלי, אליבא דפרופסור שוחטמן, מציג עמדה מרכזית בהלכה. עכשיו, לדברים שפרופסור פרימר אמר בסוף דבריו, אני מתפלא, אני אפילו לא בטוח אם הוא קרא את המאמר שלי. אני יודע שהוא קרא את המאמר שלי, הוא קיבל טיוטות והוא העיר. אז הוא אמור לדעת שהשיטה המרכזית בפוסקים, שגם רב משה פיינסטין וגם הבריסקאים, כלומר, רובם ככולם אומרים שקריאת הציבור זה חובת הציבור. וזה לא... אני מדבר על היחס, לא בין היחס בין העולה לבין הציבור, אלא יחס בין הבא קורא לבין העולה. לא, לא. למה? בגלל שמדובר היחס בין עולה לבין הקורא, בין העולה לבין בעל הקורא. חובת הציבור עוזר, כן. בין העולה לבין הציבור. אז עכשיו, כן, אז עכשיו אני מבין מה אתה אומר. אישה תקרא בתורה, אישה תעלה. אני חושב... זה שאלה צה, אבל... נכון, נכון. רגע, אני חושב שאני... סליחה. כן, אני חושב שאתה שלחת כמה דברים, אז תן לי לענות. איך שאני הצגתי, אני הקדשתי זמן רב במאמר שלי של ברכות התורה. ואני חושב שכמעט רוב הפוסקים אומרים שברכות התורה, בקריאת התורה, הם לא ברכות המצווה. הם ברכות של כבוד התורה. אישה יכולה לתת כבוד לתורה. אני רואה שאתה אומר ככה וככה. יש דעה אחת שמובא במאירי, אבל זאת דעת יחיד, וזה לא התקבלה להלכה. אז אני חושב שמה שפרופסור פרימר אומר, עכשיו, בסוף דבריו, בדרך אגב, הם פשוט דברים לא נכונים. כמה הערות ממש בקצרה. לגבי הטיעון שנשמע כאן,
שהנושא הזה של עליית נשים לתורה היה בגדר של נן אישו, ולכן לא התייחסו לזה. זה שייך לתורת המנהגים. אני בכוונה בדבריי לא התייחסתי לסוגיה זו של מנהג ודרכי השינויים של המנהגים. אני התמקדתי בנקודה המרכזית לדעתי, שהיא הנקודה הקריטית, שכאן קיימת הלכה תלמודית. והשאלה אם הנושא הזה היה בגדר של דבר שנידון בפועל או לא נידון, היא לא רלוונטית בכלל. השאלה היא, האם דבר מסוים שמתבקש היום בניגוד להלכה תלמודית הוא דבר אפשרי? והטיעון שלי הוא שהדבר הזה הוא בלתי אפשרי, בלי שום קשר לשאלה האם הדבר הזה היה בגדר של נן אישו או כן אישו, זה לא רלוונטי בכלל לדיון. הערה נוספת ביחס לדברים של פרופסור הר, שהוא מביא דוגמאות מנושאים שונים, מדיני איסור והיתר ומענייני בית כנסת, שבהם חלו שינויים במהלך הדורות. כמובן שאי אפשר להכחיש שיש כל מיני שינויים גם לגבי הלכות תלמודיות. חלק מהדוגמאות שפרופסור הר הזכיר, ובמהירות שהוא דיבר אז לא יכולתי לעקוב אחרי כל הפרטים, אני ודאי גם לא מתאר לעצמי שאני יכול בשליפה להגיב לכל פרט ופרט, אבל חלק מהדברים שנשמעו, ככל שזיכרוני לא מתני, הם בגדר של שב ואל תעשה. זאת אומרת, היה דבר שנהוג וחדלו מלנהוג. יש הרבה דוגמאות, למשל יש הלכה ידועה, גם הלכה תלמודית וגם הלכה שנפסקה בשולחן ערוך של דיני הטבת החלום. היום אני לא מכיר אף אחד שעושה את הדבר הזה. או יש דברים נוספים שבאמת לכאורה זה הלכות תלמודיות ובפועל לא נוהגים על פיהם. כל דבר ודאי טעון ברור לגופו למה הדבר הזה חדל, אבל שימו לב, מדובר כאן בשב ואל תעשה, זאת אומרת חדלו לקיים מנהגים מסוימים שוודאי טעונים ברור איך זה קרה דבר כזה שההלכה אומרת בתלמוד ככה וחדלו לקיים אותם. אבל שונים פני הדברים כאשר מדובר לא בשב ואל תעשה, כלומר חידלון מלקיים את מה שנאמר בתלמוד, אלא לעשות בפועל דברים שמנוגדים לתלמוד, בקום עשה. גם כללי ההלכה יש בהם את ההבחנות האלה לצורך נושא השינויים בהלכה. הסוגיה הידועה במסכת יבמות, מסכת פסחים, שמדברת על מתי ניתן, מתי אפשר לשנות, מתי אי אפשר לשנות, שההלכה מבחינה בין קום עשה לשב ואל תעשה. זאת אומרת, מאחר וכאן מדובר אצלנו בדין של התלמוד שאומר, אבל נשים לא יעלו לתורה. זאת אומרת, יש כאן הוראה מפורשת, ולבוא ולעשות בקום עשה נגד ההלכה התלמודית, זאת הנקודה הקריטית שעליה אני מדבר, שהיא מהווה מכשול לגבי כל ההצעות שבאות לאפשר לנשים לעלות לתורה ומטעמים אידיאולוגיים. נקודה אחרונה שאני רוצה להתייחס אליה לגבי הנושא של קדושה שפרופסור לוברבום דיבר עליה. קדושה זה כמובן זה דבר חשוב, אבל ההגדרה ההלכתית של קדושה אני מניח שהיא ודאי שונה מההגדרה ההלכתית של קדושה של פרופסור לוברבום. ומכיוון שאני מדבר כאן במסגרת הפנים הלכתית, אז אני לא יכול להלביש מושגים שהם חוץ הלכתיים לתוך ההלכה עצמה. זאת אומרת, ההלכה רואה את כל נושא סדרי התפילה בבית הכנסת כפי שהיא רואה אותם, באופן שנשים, הרי אפשר לשאול שאלה, למה בכלל מדובר פה רק על עליית נשים לתורה? למה לא נאמר פה שבכלל שישבו נשים ביחד עם גברים? זה הרי גם כן חלק משוויוניות של בחברה שלנו, כפי שיושבים פה. אבל העובדה היא שהשאלות האלה לא מתעוררות. אז אני מציע לעורר את כל השאלות האלה. אם מקובל שקדושה משמעותה היא, מתן שוויון מוחלט בכל דבר בעניין לנשים, אז למה להתמקד רק בנושא של עליית נשים לתורה? נדבר על כל ההלכות שנותנות לאישה את מקומה בחברה,
כפי שההלכה רואה אותה, ונעשה רוויזיה של כל ההלכה בטענה שכדי לעשות, להכניס קדושה לחברה היהודית יש לשנות את כל ההלכות. למה אנחנו מתמקדים רק בעליית נשים לתורה? האם בגלל שרק כאן כתוב כבוד הציבור ודברים אחרים לא כתוב כבוד הציבור? אבל אם מכניסים פה את הממד של קדושה, אז לכאורה זה להכניס פה גם הלכות אחרות. כך שאני יוצא מתוך נקודת המוצא שמאחר ומדובר כאן במערכת משפטית שנקראת הלכה יהודית, אז כלי המשחק חייבים להיות הכללים והעקרונות של ההלכה. כל הדוגמאות של פרופסור הר צריך לבדוק אחת לאחת. במאמרו של פרופסור שפרבר שכתב בעניין הזה, הוא מביא שורה של דוגמאות שבהם רואים כיצד ההלכה, כיצד ההלכה מתחדשת או משתנה. ברור שיש דברים כאלה לאלפים, לא לעשרות ולא למאות, אבל כל דבר צריך לבחון לגופו, כיצד ההלכה מאפשרת על פי כללי ההלכה עצמה. השאלה היא אם בעניין הזה יש כלים פנים הלכתיים שמאפשרים את הדבר הזה. לפי דעתי, לאור מה שלמדתי, במיעוט הבנתי, יכול להיות שעדיין לא למדתי מספיק, אז אין כלים הלכתיים שמאפשרים את הדברים שמוצאים כאן. תודה רבה. טוב, מטבעם של פאנלים שלעולם לא מגיעים לידי גמר, אני חושבת שעצם המתח הניגודי שחווינו כאן היא מעין חוויה מכוננת שיש לה ערך חינוכי משלה, וערב טוב.